ועכשיו זמן כנסת עם יערה זרת. צהריים טובים, יערה. צהריים טובים, מעיין, תודה רבה. אנחנו כאן במשכן הכנסת עד השעה 6. פתיח, מתחילים. מעיין סמון, שלום. שלום רב. עכשיו שומעים. עכשיו שומעים. מה נשמע? בסדר גמור, בסדר גמור. תשמע, קודם כל, אתה יודע מה? בוא נתחיל ככה. גילה גמליאל, השרה, מסתבר שאמרה אמת בחקירה האפידמיולוגית שלה. כן. היה שרה בתקשורת. אני חושבת שהיית אצלי בשידור באותו שבוע, זה היה בסוכות. נכון. אמרנו, בוא ניתן עוד כמה ימים, השרה תבריא ונבין מה בדיוק התנהל שם. כן, אגב, כבר לפני כשבועיים זה פורסם. פשוט לא פרסמו את זה בתקשורת ולא פרסמו את זה ברשת החברתיות. זו הייתה תגובתה, אבל... לא, לא, לא. הסיפור היה ידוע כבר לפני שבוע וחצי שבועיים. הייתה תקלה באיקון השבק בגלל שהיא גרה בתל אביב, אז היה תקוע עדיין בתל אביב. אבל את יודעת איך התקשורת שלנו עובדת. לא, תשמע, לפי מה שמתברר היום, וזה נבדק על ידי יחידת הסייבר ופרקליטות, היא אמרה שהייתה בדבריה, בכתב היד הבודקת כתבה דבריה, וכשזה עבר למחשוב, איכשהו זה עבר בתור תל אביב. ומפה התחילה כל המאומה, ועל כך שהשרה שיקרה בחקירה. ממה שאני הבנתי, האיכון עצמו הראשוני, באחר שהיא גרה בתל אביב, ברירת המחדל שלו היא תל אביב, ורק אחר כך בדקו את זה והגיעו לעדכון. אז אתה יודע, כאילו... שוב, ועדיין, צריך עדיין לשמוע את כל הדברים, כי עדיין היא הייתה בטבריה באותה נכון. תקופה, ולמה היא הייתה בטבריה ולא בביתה. אם היא הגיעה לפני הסגר, זו זכותה לגיטימית. אז זהו, אז אנחנו, שוב, נמתין. כן. ואמרנו כבר לפני שבועיים, צריך להמתין לפני ה... ככה, קודם כל לאחל בריאות, ואחר כך לראות נכון. מי נגד מי, ועדיין. אם יש הפרות של שרים וחברי כנסת, זה חמור פי כמה. כלומר, אי אפשר להתעלם מהדבר הזה. ואנחנו רואים פה את כל השיח סביב הקורונה, ותכף נדבר בהרחבה. אגב, כחול לבן קצת משנים כיוון, תכף תגיד לי מה אתה חושב. שאני מופתע מאוד שמשנים כיוון. כן, אבל מהבחינה הזו, עדיין אנחנו לא מצליחים, אתה יודע, עדיין החילוקי הדעות קיימים. ראיתי היום חלק מוועדת הקורונה, זה תמיד נראה לי כמו... משהו ממקום אחר לגמרי, גם נראה קטע משם, שחברת כנסת מצהירה, כן, הפרתי סגר, תכף נראה את הקטע. ובכל זאת, עדיין הקואליציה הזאת לא מצליחה להתנהל. אז בואו נדבר פוליטיקה. בואו נדבר על הדבר הכי גדול שיש. כמו שאמרנו בשבוע שעבר, אני עדיין עומד בעמדתי, הבחירות יהיו במרץ, והפריימריז בליכוד יהיו בינואר. גבי אשכנזי הוציא את הקלף הראשון, אם זה יצליח לו, ימים יגידו, לדעתי... בהתחלה אני חשבתי שגבי אשכנזי הולך להיות כוכב עליון, כי הוא התנהל בצורה מבריקה תקשורתית. באמת זה מה שחשבת? בתחילת דרכו, כן. עם כל הקופת שרצים? כן, כן. וואו. מדינת ישראל יודעת לסלוח. ויודעת גם להעלים דברים. יש בבניין הזה מספיק חברי כנסת... אמרת משפט מעניין, אוקיי. יש בבניין הזה מספיק חברי כנסת, יש להם קופות שרצים לא פחות גדולות, והן מוצנעות ומושתקות. הוא התנהל בצורה מבריקה בתחילת דרכו, והוא התאהב בשתיקה. השתיקה מתאימה לפרק זמן מסוים. הוא שתק ושתק ושתק, וכשהוא מדבר, הוא לא מדבר נכון. אז פה צריך לראות אם יועציו, והוא התנהלו קדימה. אתה אומר לי שכל הבעיה של גבי אשכנזי זה שהוא לא מדבר נכון? כן. כל הסיפור עם מה שקרוי פרשת הרפז, כל הסיפור עם מנדלבליט, כל הסיפורים האלה, נדחק הצידה. כמה שנים זה... זה לא משנה הושתק. כמה שנים. לא, כמה שנים זה הושתק? הסיפור הזה... תראה, שוב, מה זה הושתק? יש... זה קיים בשיח הציבורי. עכשיו... זה קיים בשיח תכון... הימני. בואי. לא, יש, זה צריך קיים... להפריד תראה, בין הציבורי לבין הציבורי הימני. כלומר, התקשורת הישראלית מכירה את הסיפורים. נכון. והיא גם יודעת, כל מה שקורה עם מנדלבליט, כל הסיפור עם שי ניצן, תופר אותי, המניאק מחזיק אותי בגרון וכל האמירות היפות האלה. כן. זה בגלל התיק שעדיין העילה שלו לא ברורה בעניין הרפז, נכון, דברים בתיק הרפז. מגיע פה קרדיט מאוד גדול לחלק מפעילי הימין, למשל בטוויטר, ולאילה חסון מעל כולם, ולעוד כמה גורמים שפשוט לא הרפו. עיתונאים, בועז גולן, לחלוטין. איילה... כנרת בראשי, כן. לחלוטין מגיע לכל אחד קרדיט... אלי ציפורי. קרדיט מאוד מאוד משמעותי, אבל אם הם לא היו מתעקשים בצורה כל כך בוטה, ויצאו נגד המערכת, ואני יודע שחלק מהם קיבלו סנקציות, וחלק מהם קיבלו ברקסים מאוד גדולים, והם עדיין המשיכו, זה היה צריך כוח מאוד גדול כדי להוביל לשיח שהוא בעיניי מינימלי לפרשה כזו. תשמע,
גנץ וכחול לבן קצת משנים את השיח בימים האחרונים, פתאום הם אומרים, עם כל, מה שנקרא, כל האופציות על השולחן, והם אומרים את זה בפה מלא, אם צריך, נלך לבחירות, אם התקציב לא יעבור עד כך וכך. אני אתקן, כל האופציה על השולחן, זו אופציה אחת והיא בחירות. אבל תסביר לי, איך הם משנים פתאום את השיח ככה? כי מתחילים להריח את זה, מתחילים להריח את הבחירות, מתחילים להבין שכבר אי אפשר למשוך את הציבור יותר מדי באף. נו, אבל במשחק האשמות, אז כחול לבן ככה מבטרים מראש? לא, מה שכחול לבן ניסו לעשות זה, אמרו, אנחנו רוצים להמשיך, אבל אנחנו לא יכולים, אנחנו נציב אולטימטום. זאת אומרת שהם גם לא יוצאים לבחירות וגם מראים סוג של כוח. אני לא יודע אם זה יעבוד, לדעתי זה לא יעבוד, כי הציבור לא עיוור. אז כל האמירות עם האיומים על התקציב, מה אתה אומר? שזה אקדח בלי כדורים? זה אקדח עם כדור אחד. שאלה מהירה בו. שוב, אבל כחול לבן מדברים על הבחירות, למה? כי הם מבינים שהם הולכים לבחירות. אין להם ברירה אחרת, אנחנו כבר במאני טיים. אבל אם כחול לבן אומרים, אנחנו הולכים לבחירות והליכוד לא הולכים לבחירות, אז זה ברור מי ינצח במשחק הזה. אני לא מסכים איתך. אפשר להפוך את זה בצורה מאוד פשוטה. אנחנו רצינו, הליכוד אמר לא, אנחנו הולכים לבחירות, כי זאת אחריות שלנו לכלפי העם. המשחק פה של יועצת תקשורת, הציבור לדעתי לא עיוור למה שקורה, והוא רואה שכחול לבן מתנהלת כמו סוג של... כמו ש... להבדיל חלילה, אני לא קורא להם טפילים, אבל כמו סוג של טפיל שנמצא על גוף מסוים, מוצץ את דמו, ואם את מוציאה אותו, את תיפצי, ואם את תשאירי אותו, הוא ימשיך למצוא את דמך. זה המלכות של הליכוד כרגע. אם הם יוציאו אותו, הם ייפצו, ואם הם ימשיכו איתו, הם ידממו, והם מדממים קשות היום. הליכוד רוצים בחירות? כן. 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 אז הם יכולים להוציא לשם. כולם. לא בטוח, אגב. כולם. בוא נדבר על הבחירות על ארצות הברית, אמרנו שנקדיש לזה כמה דקות היום. בשמחה. כן. בוא תספר לי מה שלא, אתה יודע. יש הרבה דיסאינפורמציה עם מה שקורה בתקשורת הישראלית, ובעיקר התקשורת בארצות הברית. אני אתן לך סיפור נורא נורא שמייצג את כל הנושא הזה. לפני כשבוע וחצי היה גמר ליגת ה-NBA בארצות הברית, שזו ליגה שהיא מאוד מוכרת, גם בארץ, שבקהילת חובבים מאוד גדולה. ערוץ הספורט פימפה מבוקר ועד ליל, את כמה הליגה הזאת היא מדהימה, וכמה היא פופולרית, וכמה האמריקאים איתה, וכמה הקולות של הקהילה השחורה מחלחלים פנימה והחוצה, וכמה השיח הפוליטי שהליגה מובילה משפיע, וכמה זה גורם לפופולריות, וראינו את המספרים. אתה רוצה לנחש כמה אחוז הרייטינג היה? תן לי. 46% פחות רייטינג מהשנה הקודמת. וואו. זה מסביר בדיוק את הלך הרוח בארצות הברית לדעתי. לאנשים בארצות הברית, אגב, אלינו זה יגיע בעוד כמה שנים, לאנשים בארצות הברית נמאס מהאובר פרוגרסיביות, נמאס מהפוליטיקלי קורקט, דונלד טראמפ נותן להם בדיוק את מה שהם רוצים, ומעל הכל מרחף דבר נורא פשוט. האמריקאים הם ממש אמרן. אני לא זוכר כמעט מקרים בהיסטוריה שלא נבחר נשיא פעם שנייה ברצף אם הוא התמודד. זה כמעט ולא קרה, זה קרה לפני כמה מאות שנים לדעתי. כן, אבל שוב, רוב התקשורת שם מגויסת באופן חד משמעי לטובת ביידן, מסתירים שם את כל מה שקורה עכשיו עם הדברים שיוצאים החוצה, נכון. ויוצאים שם דברים מטורפים, נכון. וגם התקשורת הישראלית אנחנו לא שומעים על זה. בוודאי, כי התקשורת הישראלית זה לא משחק האינטרסים שלה. תן לנו נגיעה. בוא נפריד, יש את התקשורת הממוסדת, ואנחנו יודעים שהתקשורת הממוסדת כבר לא עובדת לבד. יש טוויטר, יש פייסבוק, יש רדיט, יש המון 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 רשתות חברתיות והמון מקורות מידע, ויש פודקאסטים, ואנשים בארצות הברית וגם בישראל מתחילים ללכת לכיוון הזה, מתחילים להבין יותר ויותר שהאמת היא אמורפית. בואו ניתן לה... שלום לראש הממשלה. טוב, הוא עסוק, מה? הוא עסוק. כן. שלום, מה שלומך? ראש הממשלה, איך אנחנו מתנהלים כרגע עם המשבר? איך אתה רואה את היציאה ממשבר הקורונה? אני אתרחק קצת. קודם כל, אני חושב שכולם רואים שההחלטות שהובלתי לעשות את הסגר, הם מצטופפים יותר מדי. ההחלטות האלה הוכחו כנכונות, כי יש לנו ירידה דרמטית מקרוב ל-9,000 נדבקים ביום, לפחות מ-1,000, מ-15% שיעור הדבקה ל3.5, ואנחנו רואים את זה בכלל אוכלוסייה, אגב, גם באוכלוסייה החרדית. עכשיו יש עוד עבודה לעשות. באוכלוסייה החרדית רמת ההדבקה יותר גדולה, אז חלק נשארו בסגרים, צריכים לבצע את ההנחיות, לקיים את הכללים, משום שזה הדרך היחידה להוריד את התחלואה ולמנוע גם את זליגתה ליתר הציבור. אנחנו עובדים על זה. אבל הציבור החרדי פחות נשמע... לא כולו, צריך להגיד, מיעוטו. א', רבים כן נשמעים, ויש כאלה שלא, ואנחנו כמובן נבדוק גם את הגברת האכיפה, גם באמצעות כנסות וגם באמצעות הידוק הכתרים, אבל אני מעדיף הידברות והבנה. הרי אנחנו מצילים חיים. מה זה להוריד את שיעור התחלואה? זה להוריד את שיעור התמותה.
כי שיעור התחלואה גובה, כשיש לך איקס חולים, יש אחוז קבוע שמתים. וכשאתה מוריד את התחלואה, אתה מציל חיים. אז הסגר הזה שאנחנו הובלנו, הציל חיים. עכשיו הוא מוביל כרגע, כשאתם משווים את זה לאירופה, ראיתם את זה לאירופה? ראיתם שהערוצים הפסיקו להשוות לאירופה? אתם יודעים למה? לא אתם, כן. אתם יודעים למה הם הפסיקו להשוות לאירופה? סגרים. לא, משום שאנחנו במצב הרבה יותר טוב מאירופה. כל מדינות אירופה, שיעור ההדבקה לנפש, הרבה יותר גבוה משלנו. כולם, בלי יוצאים לכלל. נדמה לי שנשארה גרמניה, אבל לדעתי עברה אותנו אתמול. כל אלה, זאת אומרת, עברה אותנו לרעה. אני לא אומר את זה בשמחה. יש שם מדינות שאני מאוד... הרבה מדינות שיש שם ידידים שלי, למשל אוסטריה, צ'כיה, הולנד, וגם מדינות אחרות. הם כולן עכשיו במצב הרבה יותר קשה משלנו. ולמה? כי אני אמרתי שברגע ש... אנחנו נניק את הסגר, אנחנו נקדים את אירופה, ואירופה תלך אחרינו. זה בדיוק מה שהיה בגל הראשון. הקדמנו את הסגר, יצאנו מזה לפני כולם, וכך קורה גם עכשיו. עכשיו, את זה לא תשמעו בערוצים. אין סיכוי. יעשו לך כתבות מאנטרקטיקה, העיקר לא לה... נמצאו שם איזה שלושה פינגווינים. אפשר התייחסות למחולה של הספינה שהתקבלה היום? טוב, אני מצטער ש... שומעים את זה מתוך הממשלה, אופוזיציה מתוך הממשלה, אולטימטומים. הרי התגייסנו כולנו כדי לטפל בקורונה, אנחנו עושים את זה, צריך לשים בצד את הפוליטיקה, מטפלים גם בתקציב, גם של 2020, כפי שסיכמו, גם מכינים את 2021. נורא מצער שזה הכיוון שהם הולכים. אני חושב שכולם צריכים להתלכד יחד כרגע כדי להמשיך את ההצלחה הזאת. סליחה? בדיוק מה שסיכמנו. יש סיכום. חתמנו על חוק. ביחד, הם שוכחים, אפילו לא יודעים על מה הם הסכימו. זה פשוט, זה מה שסיכמנו, זה מה שאנחנו עושים, וצריך ללכת יחד. רק על האמירויות התייחסות שלך, קיבלתם היום את הספינה השנייה מהאמירויות. זה חוויה שקשה לתאר. קודם כל, אני לא יודע אם עליתם פעם על ספינה כזאת, זה לא בדיוק סירות הזודיאק, שאני זוכר מהאמונים שסרט מטכ"ל בשייטת. זה דבר כל כך גדול. של מאות מאות מטרים, עם מקולות של סחורות שמגיעות למדינת ישראל, סחורות זולות, מוצרים זולים וטובים, מן הטובים בעולם, מאזור הסחר החופשי המתקדם ביותר בעולם. פתאום אנחנו עכשיו, לא סמטה ללא מוצא, אנחנו צומת, הב, מרכזי, וזה יוריד את המחירים לכל, זה יוריד את יוקר המחיה, צריך להבין מה זה עושה. זה יוצר את התחרות שמורידה את המחירים, וכל אזרח ירגיש את זה בכיס שלו. עכשיו, חוץ מזה שבאים מן המשלחות, מחר באה משלחת רשמית ראשונה מהאמירויות לישראל, יצאה משלחת רשמית ראשונה אתמול מישראל לבחריין, חתמו על שבעה הסכמים, פנטסטי. זה פשוט היסטוריה מתהווה, לא תשמיע איזה מילה שם, מהאופוזיציה. אתה חושב שרדת מודאג מההתחזקות של נפתלי בנט בסקרים? לא. אני אף פעם לא מצליח בסקרים, רק בבחירות. תודה רבה. ראש הממשלה נתניהו, תודה. אבל שמתי לב שבנט, רגע, אתה מדבר על בנט ש... הצביע למען לפיד, כן? אי אמון, והצביע עבור לפיד כראש ממשלה. אז שיחליט, אם הוא ימין או לא ימין, שיחליט, אבל זה, אני חושב, הדים הרבה אנשים, זה הדים גם אותי. אני יכול להבין שמצביעים להפיל, לפזר כנסת וכו', אבל להצביע עבור יאיר לפיד כראש ממשלה? ברית אחים. תודה. ראש הממשלה נתניהו, תודה רבה. לקחתי לך את המיקרופון תוך כדי. כבוד עוד... כן, טוב, אז ראש הממשלה נתניהו נתן לנו כמה מילים, אנחנו מעריכים את זה מאוד. התייחסות שלך. כן, שני דברים. אחד, נתחיל מהסוף, לנושא בנט. את חיית בנט ונתניהו צריך להבין. ואם הולכים לאחור, שמים לב שבכל צומת משמעותית שבה היה אפשר או לקרב את בנט או להוזיז אותו טיפה הצידה, נתניהו... בצורה שלי, אני מתקשה לתפוס, בוחר דווקא לחזק אותו. אני לא בטוח שזו המטרה, אבל בעצם התייחסותו לבנט כאיום, גם אם הוא אומר פה לא, הוא בגדרה מחזק אותו. אני חושבת שגם הוא מכיר את כל מה שקורה עכשיו, ואתה יודע, הקורונה, ברגע שאנחנו נצא יותר מהסגר ונחזור יותר לשגרה, אז פתאום הסקרים יהיו לטובת נתניהו. כלומר, כן, כן. זה מאוד שברירי. אין ספק. זה טוב. גם מה שמאפיין את נפתלי בנט ודרכו הפוליטית. הוא מחפש את נקודות החולשה של נתניהו ותוקף. וברגע שנתניהו מתקן אותם, בדרך כלל לפני בחירות, אבל הרי שלא צונחת. בוא נצא להפסקת פרסומות קצרה, מיד נחזור.
טוב. ככה, תשמע, אני רוצה ככה לגעת בעוד איזו אמירה של נתניהו, ברגע שהוא מדבר על בנט ואומר לפיד ובנט ביחד, התחושה היא שזהו, אנחנו, הבחירות כבר כאן והקמפיין החל. כלומר, אגב, שמת לב לאמירה נוספת שלו, שהעברנו חוק והם עוד לא מודעים אליו? כן, כן, כן. זה בדיוק מה שאמרת. וגם העניין עם הוועדה למינוי פרקליט המדינה, לא הספקנו לשאול אותו, אבל זה גם, זה סיפור מאוד גדול. כן. כחול לבן עושים את זה מעל הראש של נתניהו, מינו כבר, אפילו, אתה יודע, כולם נרתמו לעניין, היו ממש, הקימו את הוועדה, הצליחו למנות את, את הרשקוביץ אתמול, גם התגייס לסיפור הזה, הצליחו למנות מחליף, למרות שהוועדה אסור לה להתקיים וכו' וכו' וכו'. כל הסיפור הזה, אני לא רואה מצב שבעת הזו נתניהו מוותר בעניין הזה. אני לא רואה מצב. חלק היום, חברת הכנסת יוליה מיליקובסקי אומרת היום, הפרתי סגר, בואו נראה את הדברים, בוועדת הקורונה, צריך להגיד. שזה חוק וכתוב וזה, אף אחד לא מתנית ולא עוקף אחרי זה. כמו שעכשיו ביטלו הוראה שמותר להיפגש בבית של מישהו. תודה רבה. מישהו חשב שמישהו לא נפגש? כן, לא היינו אמורים להיפגש. תודה רבה. אני רוצה בבקשה לדעת אם נציגת משרד הבריאות נמצאת איתנו על הקו. עכשיו, אני לא צריכה לשבת בכלא בגלל טיפשות של מישהו אחר, אומרת חברת הכנסת מיליקובסקי, יושב לוועדת הקורונה, שכבר דיברנו על כמה דברים, אתה יודע, בעייתיים קורים בוועדה הזאת, אני אומרת בעייתיים, זה על סף המסוכנים, אמירות שנאמרות שם, לפעמים על סף הכחשת הקורונה. אמר לי פה חבר הכנסת, אני לא רוצה לעוות את דבריו, לדעת, יואב קיש, סגן השר, אמר לי פה, הוועדה הזאת לא רלוונטית. אז אני אהיה קצת מעט יותר חריף מיואב קיש. הוועדה הזו היא אקס-טריטוריה. היא ועדה של תרללת מוחלטת, מיושבת הראש עד אחרון החברים בה. לא מתייחסים אליה למעט ציטוטים בתקשורת, זה הדבר היחיד שהיא מביאה. היא פיקציה, בוא נקרא לזה ככה. לגבי מיליקובסקי עצמה, אני זוכר אותה כזו שצעקה ליולי אדלשטיין, שהוא בר חלוף, מה שנקרא. אז יולי אדלשטיין עדיין פה, היא קצת פחות רלוונטית. לא הייתי מתרגש ממנה. זה חמור מאוד, אני חושב שמקומה כן בכלא, דרך אגב, בן אדם שקורא להפר סגר ולהפר חוק ביודעין, מקומה בכלא. או שתשני אותו מבפנים, ויש לך את היכולות, כי את בפרלמנט, או שפשוט... טוב, שאלנו את ראש הממשלה גם על קבלת היום הספינה השנייה. קיבלה הספינה השנייה מאיחוד האמירויות, צריך גם להגיד... היום, תכף נראה גם את הקטע, שהוא מדבר שם עם השרה מירי רגב, שרת התחבורה, בספינה, רואים שם באמת, קודם כל זה באמת, הוא אמר, זה עצום. זה עצום. זה עצום. הגיע שם משלוח, הוא אמר שיש שם משלוח של מכונות כביסה, יורד את מחירי מכונות הכביסה, אבל באמת, זה הכל. כלומר, זה הכל, זה מכשור ש... אתה יודע מה? בוא נראה את הקטע, שתי דקות, מעניין מאוד, דברים שראש הממשלה נושא בספינה, ונמשיך לאחר מכן. אנחנו על הסיפון של האונייה שהגיעה מאיחוד האמירויות עם הרבה מאוד מקולות. שאלתי מה יש במקולות האלה והסבירו לי מכונות כביסה. עכשיו אני מוכן להגיד לכם שזה מוריד עכשיו את מחירי מכונות הכביסה ומכשירים חשמליים ומזון, כל מה שיגיע הנה פשוט יוריד את יוקר המחיה וכל אזרח ישראלי ירגיש את זה בכיס. אלה פירות השלום שאתם אזרחי ישראל נהנים מהן עכשיו, לא אחר כך, לא בעתיד, עכשיו. כי זה שלום חם, זה שלום תמורת שלום, כלכלה תמורת כלכלה, ואנחנו מחברים את מדינת ישראל לעורק ימי שמביא לה סחורות ומוצרים זולים יותר, באיכות מצוינת, טוב לכל אזרח. ובעיקר, בגלל שזה אזור סחר חופשי. יש לנו כאן את המתחרה הסיני, שמפעיל כאן את הנמל המתחרה לנמל חיפה. ובעתיד זה יהיה נתיב אלטרנטיבי, שיגיעו לפוס חורות, ומכאן הם יגיעו... וכאן ייצאו לדרך רכבת השלום. מה שחשוב להבין, שפעם ישראל הייתה סמטה ללא מוצא. זאת אומרת, היית יכול להגיע אליה מצד מערב, לצאת, לא יכולת לא לטוס ולא לשוט, בעצם היית כבול. עכשיו ישראל הופכת להיות צומת מרכזי, גם ימי,
גם אווירי, אפשר לטוס לכל הכיוונים, מעל סעודיה, מעל ירדן, ויבשתי, וגם זה בדרך. גם זה בדרך. גם אווירי, גם יבשתי, גם ימי, טכנולוגי, מסחרי ואנושי. זה דבר גדול מאוד. ואני חושב שרבים מכם גם תטוסו לדובאי ולאבו דאבי ולבחריין, אבל אני מציע לכם, אולי תרצו לשוט. גם זאת אופציה, אופציה נהדרת. אני מציע לכם, אם אתם שתים, תשוטו באונייה קצת יותר קטנה. האונייה הזאת לא נגמרת. היא פשוט לא נגמרת. כמו עיר. זה יוצא מן הכלל, זה יום היסטורי, ממש היסטורי. הביקור השני של אונייה מדובאי לנמל חיפה. ענת. טוב, אלה הדברים של ראש הממשלה היום עם השרה מירי רגב. מצטרף אלינו השר רפי פרץ, שר למורשת וירושלים. שלום, הבית היהודי. שלום ירה וערב טוב לכולם. טוב, בוא נתחיל ככה. ראש הממשלה היה פה לפני כמה דקות, גם נתן לנו, עננו על כמה שאלות. שאלנו אותו האם אנחנו בעצם, אתה יודע, כחול לבן מאיימים תקציב, תקציב, תקציב. האם אנחנו בדרך לבחירות? הערכה שלך בעניין הזה? להערכתי, ראש הממשלה ימשיך. יעמוד בכל ההתחייבויות שלו, ולא יהיו בחירות. יש קצת חבלי לידה, אבל אני ברושם גדול מאוד אחרי ישיבת ממשלה מעולה שהייתה לנו אתמול. אני מודה, ואני אומר את זה בפירוש, אני מודה שהליכוד וכחול לבן צריכים להוריד את הלהבות, צריכים להוריד את השיח קצת קשה. הציבור בישראל רוצה להיפגש עם האחדות. לזה באנו, לזה הצטרפתי לממשלה הזאת, לזה כל הכוחות הצטרפו ביחד. אנחנו נלחמים בקורונה בסך הכל יפה מאוד. כן, אתם מצליחים, אתה יודע, אני שומעת אמירות מתוך הקואליציה שלא מצליחים. גם שרים בליכוד אומרים לי, קשה לנו מאוד עם הקואליציה הזאת, לא מצליחים להעביר חוקים, לא מצליחים להתמודד עם הממשלה המקרטעת הזו? יש בעיות, זה לא הופך את התמונה לתמונה בלתי אפשרית. יש בעיות כדרכם של גופים שבאו והתכנסו למען מטרה משותפת. המטרה המשותפת שלנו היא התמודדות עם הקורונה, עם המציאות החברתית המאוד קשה, המאוד כואבת. אני רואה אותה בירושלים, כשר ירושלים, אני רואה וכואב אותה. אני חושב שאנחנו עושים את עבודתנו טוב. קשה מאוד לומר במצב של ערפל של מלחמה, שאנחנו יודעים שכל הנוסחאות לפנינו. בגל הראשון עבדנו מצוין, למדנו והפקנו לקחים לגל השני. אני חושב שאנחנו עושים עכשיו עבודה טובה מאוד. אני מנצל את הבמה הזאת גם לומר לכל הציבור בישראל, כולם, הנגיף הזה לא מעניין אותו אם אתה דתי, חילוני, חרדי, יהודי, ערבי. הוא פוגע בכולנו אם אנחנו לא שומרים על ההוראות. והציבור החרדי בכל זאת במיעוטו, צריך להגיד, במיעוטו. יש אי הקפדה על ההנחיות, הוראות של רבנים כאלה ואחרים, לצאת לתלמודי תורה. קודם כל, יערה, אני מאוד שמח שאת אומרת את הדגש של המילה במיעוטו. הציבור החרדי, זה עוול גדול מאוד שאנחנו באים ולוקחים כן, אותו. כן, אבל המיעוט הזה, באותה נשימה אני אומרת, הוא הרבה. המיעוט הזה צריך לדעת, ואני אומר את זה, יש לי את אותה תורה כמו לחרדים, והוא צריך לדעת שהיום כשסכנת חיים מרחפת באוויר ונשמרתם לנפשותיכם מאוד, גובר על הכל. מי שלא לא, לא מבין מספיק מה שאני אומר, שיבוא איתי. אני הלכתי לשערי צדק לפני 3-4 ימים, נכנסתי למחלקת קורונה, ראיתי שם את החולים הקשים, המונשמים, נקרא לי הלב מלראות את זה, שיבוא ויראה מה זה סכנת חיים. יכול להיות שהממשלה אולי לא עושה מספיק הסברה בנושא? הממשלה צריכה להשקיע בזה עוד המון המון אנרגיה. אין ספק שלצד השיח וההסברה צריכה להיות גם אכיפה, אבל השיח וההסברה ינצחו. ואת יודעת איפה אני רואה את זה הכי הרבה? להגיד את האמת? בערים הערביות. בחודש האחרון היה שם הרבה מאוד הסברה. אני גם יודע מה המקור של ההסברה הזאת, זה הסברה פנימית. של המנהיגות, וכל הערים נהיו ירוקות. היה להם 30 ערים אדומות, כולם נהיו ירוקות. אז מה, נבחרי הציבור החרדי, מה, כשלו בעניין הזה? לא כשלו, הם צריכים לקחת את, הם צריכים להבין, ואנחנו כממשלה צריכים לתת לרשויות, לראשי הרשויות, לראשי הערים, לתת להם המון סמכות ביד, המון אנרגיה, המון כוחות, והמון סיוע, בכדי להיות אלה שיובילו את המהלך. לדעתי, שם הסוד.
תגיד, אם חלילה, חלילה אנחנו הולכים לבחירות, כן. איך אתה מתמודד? באיזה קונסטלציה, באיזה פלטפורמה? תראה, קודם כל, אני עוסק עכשיו רק בסוגיה אחת. אני חבר בממשלה של נתניהו, אני המלצתי עליו, אני חושב שהוא עושה... אתה שלם עם זה, אגב? אני שלם מאוד עם ההחלטה הזאת. אני חושב שבין הציונות הדתית, הוא חונך לכך, וכך אני חונכתי משחר נעוריי, לשאת חלק בהנהגה ולהיות שותף, ואיפה שיש אחדות, אני מחפש אותה והולך אליה. אני עוסק עכשיו בקורונה הירושלמית, בבתי החולים, בתיירות, בהמון סוגיות, בעסקים, בקשיי היומיום של האנשים, ובבניית הבית היהודי. היום ברור לגמרי, בנט אמר את זה בצורה ישרה, ומאוד עם ישר, אמר, אני הולך להיות מפלגה ישראלית, ימנית, ופירושו של דבר שלציונות הדתית יש רק בית אחד, וזה הבית היהודי, ואני משתדל לייצג אותם נאמנה בממשלת ישראל, בכל הסוגיות, וגם בסיוע המאוד קרוב, יד ביד עם ראש הממשלה לכל הציונות הדתית. ימינה לא מייצג יותר את הציונות הדתית? אני לא אומר מה אני, אני אומר מה אמר בנט. בנט אמר, אני מפלגה ישראלית, ימנית, גם במקרים מסוים אמר גם ליברלית. זה בסדר. את הדגלים של הציונות הדתית מניף היום הבית היהודי. אני שמח להיות שם, ואני עושה מאמץ גדול כדי לחבר את השורות בצורה שאני יודע לעשות את זה, צורה מכבדת ואוהבת. ואולי זה מוקדם לשאול, אבל כן. אתה תתמוך בראש הממשלה נתניהו. אני בחרתי להיות בממשלת נתניהו. זאת אומרת, אם לפיד יהיה משהו, אני, אופציה? אני בחרתי בממשלת נתניהו. נתניהו הוא ראש ממשלה שעושה את עבודתו בצורה טובה ביותר. אני הייתי איתו, אני בחרתי בו, ואני אהיה בו גם בעתיד, ואני חושב שהוא ראש ממשלה שכל עוד הוא ימשיך וירצה להמשיך, הוא ראש ממשלה מצוין שלנו. תגיד, עוד מילה על ציונות הדתית. יש תחושה של איזושהי פילוג, אתה הולך במקום אחר, ובנט ושקד הולכים במקום אחר, מה אתה חושב על העניין הזה? אמרתי לך, אני עוסק היום בסוגיה העיקרית שלי, זה שהבית היהודי יהיה הכי איתן והכי חזק. הבית היהודי זה הליבה של הציונות הדתית, זה לא אני, זה 100 שנות מפלגה, כמו 100 שנות ציונות, זה מפלגה עם הרבה מאוד יוחסין, ואני מתכוון לחבר את כל השורות חזרה, ובהחלט אני מאמין שכולם יחזרו הביתה. טוב, שאלה אחרונה להתיישבות. בבקשה. שלום עכשיו, ככה נצטט אותם, הם אמרו שהכי הרבה בנייה בתקופה הזו אושרה ביהודה ושומרון. אתה בטח משתתף בצערם. אני גאה בכך. אני גאה בהחלטה הזאת. אני הייתי אצל ראש הממשלה כמה וכמה פעמים, והוא אמר לי, תן לי את הטיימינג הנכון, ואתה תראה שאנחנו נעשה את הדברים האלה. וכמו שאני ראיתי לאורך כל הדרך, הוא עמד בדיבורו גם הפעם, לאשר אלפי אלפי יחידות. אני רואה ביהודה ושומרון, אני רואה את כל החברים שלי ביהודה ושומרון, כמה הם שמחים וצוהלים ביישובים, רווח להם, יש להם עכשיו מעטפת טובה שהם יכולים לעבוד בה. אני חושב שזאת הדרך. צריך גם לבדוק באיזה יישובים זה, ואת תראי דברים נפלאים צריך שם. צריך להגיד, הר ברכה, יצהר, תפוח, לא קיבלו. יישובים ש... הם קיבלו, נכון, בדיוק, לא יישובים יפה. שנמצאים בקונצנזוס הישראלי. יפה יערה, נכון, נכון. אבל לחלוטין, כן. טוב, אני קושרת את זה גם להיכלת הריבונות וכו', אבל... בסדר גמור, אני רק רוצה לומר לך באותה... עם הנימה הזאת, מחר אני הולך לעשות ציור בבקעה, בעתיקות שנשדדות שכם וערב, בפצאל ובמקומות נוספים. כואב הלב, עושים לנו שמה, פשוט לוקחים לנו את השורשים שלנו ומכחידים. זה אירוע לאומני שבא להגיד, אתם לא תהיו בעלי הבית כאן. אבל גם בהר הבית צריך להגיד. גאווה. בהר הבית עושים את זה, ממלאים את עמק צורים בכל האוצרות שיש לנו מתקופת בית שני, ויש אומרים עוד מלפני כן. השאלה אם הממשלה הזו פועלת בעניין הזה. אני אחראי על הדבר הזה. ואני פועל, דיברתי כבר עם שרים בממשלה, דיברתי עם ראש הממשלה, ואנחנו נתקדם בנושא הזה. הרב רפי פרץ, הרב מורשת בירושלים, תודה רבה שהתארחת. תודה, כזה, תודה לא יערה בין. וערב טוב. ובהצלחה. תודה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו חברים, הצטרף לנו חבר הכנסת יוסי טייב שס. שלום וברכה, צהריים טובים. מה נשמע? ברוך השם. ימים לא פשוטים. אכן כך. מה? קורונה.
בוא נגיד ככה, הקשר עם הציבור שלכם, איתן, אתם מצליחים להגיע לציבור? תראי, אני אדבר על הציבור שלי, שאני מייצג. הציבור של שז, אני חושב, ציבור איתן, חזק, מאמין בהנהגה שלו. הנהגה שלו מראה פעם אחר פעם. אחריות אמיתית, אחריות קולקטיבית, גם אחריות קואליציונית. אני חושב שאריה דרעי הוכיח את עצמו בחודשים האחרונים. אכן כמבוגר האחראי, אבל גם כאחד שיודע להוביל את הקהל שהוא מייצג בצורה הטובה ביותר. בוא נשאל ככה. האם מה שראינו, בוא נגיד, אצל הליטאים וכו', אנחנו נראה גם אצל שס, אצל מוסדות הלימוד שלכם? אני מאמין שלא. יצא הוראה חד משמעית של הרב שלום, של חכם שלום הכהן. המועצת הולכת על קו מאוד ברור, שמשמרתם מאוד על נפשותיכם. בקו הזה אנחנו הולכים, זה הנחיות שקיבלנו, ועם זה אנחנו הולכים. אני את הבן שלי לא שלחתי הבוקר, למרות שהוא לומד במוסד, שאומנם המוסד לא נפתח, אבל פעילויות כאלה ואחרות שניסו לעשות דרך המוסד, הבן שלי בכיתה א' נשאר בבית. אני חושב ששאר הנציגים והחברים שלי בסיעה כך נוהגים. זה הנחיה שקיבלנו, אלו הנחיות הממשלה, ועל פיהם אנחנו פועלים. תגיד, בשיח הציבורי, ראיתי הבוקר כותרת של ידיעות אחרונות, המרד החרדי וכו'. איך אתה מתייחס לדבר הזה? אני חושב ששוב, לצערי, התקשורת הולכת ומכלילה ומנסה להגדיל את הלהבות במקום להניח את הלהבות. כן, אבל הציבור... אין פה מרד, אין פה מרד. יש פה, אתם צריכים להבין, יש פה דבר אחד. וזה קטנתי מלדבר על הגאון גדול הדור, רב חיים קניבסקי, אבל יצא בהוראה ברורה. צריך להבין שלימוד תורה מבחינת העולם החרדי, העולם היהודי, הוא דבר, לימוד תורה גם של תינוקות של בית רבן, הוא דבר שלא מתבטל בשום צורה שהיא, וזו החלטה של הגאון הרב חיים קניבסקי, ועל פיהם הציבור שלו נוהג, ואני קטנתי מלדבר על ההחלטה הזאת. אני יודע שלנו יש את מועצת חכמי התורה, יש לנו הנהגה יציבה וחזקה, ועל פיה אנחנו הולכים. כרגע זו ההנחיה שקיבלנו, וזה מה שאנחנו עושים. לכן אני חושב שהתקשורת צריכה לנסות להפריד. לא כל הציבור החרדי נוהג נגד ההנחיות. ודבר שני, צריך להבין שהציבור החרדי ב-95% לאורך כל הדרך הקשיב להנחיות, הלך אחר ההנחיות. אתה מבין את הקרע שנוצר בציבור הישראלי? כי לצערי, התקשורת משפיעה. הרבה. והציבור קולט את זה. ונוצר קרע, אגב, שמסייע למפלגות בסוף, ליברמן, לפיד, אחרים, כל מה שהוא אנטי-חרדי אפשר ככה להכניס. מבחינתי, ליברמן לא דוגמה. הוא בעצמו קרא להפר את ההנחיות, ועכשיו הוא בא להטיל ביקורת על מי שמפר את ההנחיות. אז בואו נשים את ליברמן בצד. אתה לא מוטרד מהקרע שנוצר בציבור? אני מוטרד, ואני חושב שזו האחריות שלנו, כאנשי ציבור, כחברי כנסת, לבוא ולאחד אתם, וזה לא משנה אם זה ציבור חילוני, ערבי או חרדי. אני כחבר כנסת צריך לאחד בין כלל הציבורים, ההנהגה פה בכנסת, בראשם ראש הממשלה, הממשלה, חברי הכנסת, צריכים לפעול כדי לאחד את הציבור. אבל יחד עם זאת, אנחנו לא יכולים שמצד אחד אנחנו פועלים בעבודה משותפת, פרלמנטרית, יש לי קשר עם כלל חברי הכנסת, אנחנו פועלים בשטח ביחד, הכל ביחד. מצד שני, באה התקשורת ובאה משסת את העם, אני חושב שצריך פעם אחת ולתמיד להרים על זה את הווטו ולהגיד עד כאן. יוסי טייב, אתה רוצה כן, משהו ליוסי? משהו לומר ולשאול. אני מסכים בנושא התקשורת, אבל זה תפקידה של התקשורת. אני מאשים גוף אחר, או גופים אחרים, בראשם המשטרה, ברשות האכיפה. במשך שנים על גבי שנים, עשורים, המשטרה נמנעת מעימותים עם קהלים מסוימים, בין אם זה חרדים, בין אם זה ערבים, בין אם זה קהלים סקטוריאליים. מה שאנחנו רואים היום זה תולדה של ההתנהלות הפושעת של עשרות שנים, מול קהלים סקטוריאליים, ואין להם משטרה יכולת היום להיכנס ולהגיד, אני בא לאכוף. אני לא יודע אם הם מפחדים, אם הם מצלנים, אני לא יודע מה גורם לזה, אבל המציאות אומרת דבר מאוד פשוט. המשטרה לא מסוגלת לאכוף את עצמה ואת הריבונות של המדינה במגזרים מסוימים. איך אתם מנסים לעזור בנקודה הזאת? קודם כל, אני חושב שהלכת קצת רחוק. הכוח ששומרי החוק, שהיום צריך העניין, הוא כוח המשטרה. צריך להבין דבר אחד. יש לי אח שעובד במשטרה, אני חושב שהמשטרה כשהיא רוצה... דיברתי כגוף. אני אומר, הגוף, המשטרה כגוף, אני חושב כשהיא רוצה, היא יודעת לעשות את זה, היא צריכה לקבל את הנחיות מלמעלה, מתי לפעול ואיך לפעול. אני חושב שבמקרים מסוימים אנחנו רואים שאכן המשטרה באה לאכוף, ולפעמים גם בצורה
חזקה יותר ממה שהייתה אמורה לעשות או יכלה לעשות. אני לא חושב שאני חולק עליך בעניין הזה שהמשטרה לא אוכפת, המשטרה אוכפת ולפעמים אפילו הפוך, אוכפת יותר בציבור החרדי ואפילו לפעמים ביד חזקה יותר. אם אתה לילד שלך לא תיתן חינוך במשך כמה שנים ואז הוא יעשה משהו חמור מאוד ואתה תעניש אותו, זה יעבוד? לא, אתה צריך לעשות משהו מאוד חמור כי נטשת אותו במשך שנים ארוכות. לא הבנתי את המשל. אמרתי, כשילד עושה מה שהוא רוצה במשך שנים ולא מקבל חינוך, ולא מקבל איזושהי אכיפה מסוימת מההורים, אם אתה רוצה באמת לחזור אליו... מה שהמשטרה עושה כרגע זה לא חינוך, זה אילוף. נכון, אבל... ולכן אני חושב, ואמרתי את זה במספר פעמים, עם מספר גורמים, אני חושב שצריך פה לפני הכל, אנחנו לא מדברים פה על בואו ונפעל, בואו נפעיל כוח. יש פה בעיה של תקשורת, תקשורת אמיתית. נכון. שיח הדדי בין הגורמים הרלוונטיים במשטרה, בין הגורמים הרלוונטיים בציבור החרדי. הציבור החרדי הוא קשוב, הוא שומע, ראינו את זה בגל הראשון, ראינו את זה גם ברוב הגל השני, וברוב הקהל יש שוליים, כמו בכל ציבור שלא מקשיב, יש ציבור שלא מקשיב שהגיע להפגנות בבלפור בזמן שהיה סגר, יש ציבור שפתח עסקים שלא על פי ההנחיות. נכון. התופעה הזאת היא תופעה של כלל הציבורים, אנחנו צריכים לשבת על עצמנו. לחרדים, הבנתי על סקטוריאלים. חבר הכנסת יוסי טייב צ'אס, תודה רבה רבה. בבקשה, צהריים טובים. טוב, תשמע. הסיפור הזה, עם מה שקורה כרגע עם המגזר החרדי, זה, קודם כל, הכי קשה לי בעניין הזה, שבאמת הציבור הישראלי מפתח איזשהו כעס לחברה גדולה מאוד. נכון. וזה פשוט לא צודק, כי אני מקבלת תגובות מצופים שלנו שהם מהחברה החרדית, והם אומרים לי, זה פשוט לא הוגן. אנחנו עומדים בהנחיות, אנחנו עושים כל מה שצריך, קשה גם ככה לחיות בצפיפות ובתנאים כאלה, ובסוף גם יורדים עלינו ומכפישים אותנו וכו' וכו'. אני חושב שההסברה הרצינית צריכה לבוא לא מהנהגת הציבור החרדי, אלא מתוך הציבור החרדי. שיבוא החרדים, מה שנקרא להם המתונים יותר, אלה שהם כן נמצאים ברשת החברתיות, אלה שכן יש להם מגע רצוף עם האוכלוסייה הכללית, ויסבירו מה ההבדל בין כל קהילה לקהילה. לא, אבל זה לא רק זה, אבל זה לא רק זה, זה להבין. זה לא רק זה, זה להבין ש... אתה יודע, גם עם ההנחיה של הרב קניאבסקי, אני לא שמעתי התנערות גורפת של כל המגזר החרדי מהדבר הזה. זה מרתיח, ועדיין, ושוב, אם עכשיו 30-40 אלף תלמידים חוזרים ללימודים, זה מסכן את החברה הישראלית, צריך להגיד את זה. נכון. זה ברור לחלוטין. ועדיין, צריך להגיד, זה מיעוט, תעברי בפריים זה, כן? זה מיעוט, וצריך להגיד את זה. שלום לטל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לזכויות בעלי חיים. שלום, מה נשמע? זה היה אחלה מעבר. נכון? כן. יש עבודה, אני צריכה לעבוד גם. טל, כן. אני רוצה לדבר איתך על משהו ש... ככה כל הרשתות החברתיות ראיתי אותו, ומה אני אעשה? אני לא מבינה כל כך פוליטיקה, לא הבנתי מה קורה. הייתה הצעת חוק של מיקי לוי להחמרת האנישה, הצביעה הקואליציה נגד, הייתה סערה גדולה ברשתות החברתיות, תסביר לי את, מה הסיפור? מה שנקרא, עשו פה, אני קראתי, עשיתי, העליתי סרטון וקראתי לו, קנו אתכם בנזיד עדשים, אבל בתכלס, זה קטע פוליטי שניסו לעשות, מה שנקרא, סיבוב על כל שוחרי זכויות בעלי חיים. עלתה הצעת חוק, שאנחנו יודעים איך עולה הצעת חוק. הצעת חוק, מגישים אותה, אחרי שמגישים אותה, מחכים לאישור משפטי, זה לוקח 45 יום. אחרי 45 יום, היא עולה לוועדת שרים לחקיקה, דואגים שיהיה הסכמות, כמו שעשינו לדוגמה, בתיקון פקודת חוק הכלבת. ואז כשהיא יורדת מוועדת שרים לחקיקה, היא עוברת לוועדה, דנים מה שנקרא בסעיפים, עולים להצבעה למליאה. עבודת הכנסת, מה שנקרא בשביל זה, לשם כך נתכנסנו. היה הסיפור של הכלב, רעש גדול. נכון, התעללות בכלב ראינו, התעללות בכלב בבת ים, ובאמת המון חברי כנסת התייחסו לזה, ראש הממשלה העלה פוסט עם כל ההישגים שלנו בנוגע לבעלי חיים, מה עשינו בחמישה חודשים האחרונים, ארבעה חודשים האחרונים, ובאמת עשינו דברים היסטוריים שמעולם לא נעשו במדינת ישראל, ופתאום הייתה את ההצבעה הזו, מיקי לוי הגיע לכנסת, זה חוק של האופוזיציה, ואנחנו יודעים שזו הפוליטיקה, יש קואליציה ויש אופוזיציה.
קודם כל, שוחרי זכויות בעלי חיים צריכים להיות כל כך מרוצים מזה שהתפקיד הזה הוא לא בקואליציה, הוא אשכרה במשרד ראש הממשלה, וכל הדברים קורים בגיבוי ראש הממשלה. אבל מה זה, כן. עכשיו, חוקים של האופוזיציה מופלים על ידי הקואליציה. זה לא משנה איזה חוק. יכול להיות החוק הכי מהמם עלי אדמות. אבל אני רוצה כן להתייחס ספציפית לחוק. כן. החוק הזה של החמרת ענישה למתעללים בבעלי חיים, זה פופוליזם לשמו. אני אומרת את זה כבר כל כך הרבה פעמים, גם אצלך כבר אמרתי את זה. ולמה זה פופוליזם לשמו? כי יש היום חוק, וכבר היום בחוק, ניתן לגזור על כל מתעלל בבעלי חיים 3 שנים. הייתה כבר החמרת ענישה פעם אחת, כבר עברנו את הסאגה הזו 4 שנים. השאלה, מגיעים... גם חבר הכנסת מיקי זוהר העלה את ההצעה הזאת. לא, מיקי זוהר העלה... לא, הנה, אנחנו כבר נדבר על הצעת החוק של מיקי זוהר, שזו הצעת החוק שאותה צריך היה להגיש, וכל הכבוד לו שהוא עשה את זה. הוא מאחוריי? לא. אוקיי. בשורה התחתונה, אנחנו יודעים שכשמגיעים לבתי משפט, אני לא יודעת איך זה קורה, או שהשופטים מרחמים, או שהחקירות לא מספיק טובות, שיש לי גם עבודה מצוינת עכשיו עם המשרד לביטחון פנים, עם הפרקליטות, עם התביעות, עם כולם, אנחנו ממש עובדים מאוד מאוד רציני על הדבר הזה. והעונשים מגוחכים. זאת אומרת שמי שמתעלל בבעלי חיים יוצא בלי כלום, אין הרתעה, אין הרתעה, אתה יכול להתעלל בבעלי חיים. כי יש להם מקסימום והשופט קובע מה שהוא מחליט. ויש מינימום. והמינימום הוא אפס. המינימום הוא אפס. ובשורה התחתונה של כל הסיפור הזה, זה שאנחנו ישבנו אחרי הסיפור של הכלב, דיברנו במשרד ראש הממשלה ואמרנו, מה אנחנו צריכים לעשות? נשאלתי, זו הייעוץ שלי, מה אנחנו עושים? שלום, ראש הממשלה. מה בעצם אנחנו צריכים... הוא כבר התראיין פה קודם, אחרת היינו קוראים לו... מצטערת. הוא הכין את הקרקע לרעיונים. כן, הוא הכין את הקרקע. בקיצור, כשנשאלתי מה אנחנו צריכים לעשות, וגם הדיבור הראשוני זה החמרת ענישה, זה כאילו הבליץ הראשוני הזה, ואמרתי מספיק, את הגלגל הזה כבר עברנו, החמרת ענישה היא לא רלוונטית. מה שאנחנו צריכים לעשות זה להגיש הצעת חוק שמדברת על רף ענישה מינימלי. זאת אומרת שכשמגיע מתעלל בבעלי חיים לבית משפט, השופט לא תהיה לו ברירה, אלא לגזור זמן בפועל בכלא. וזו הייתה, וזאת תהיה ההרתעה האמיתית. אז מיקי לוי אומר, בוא נגדיל את המקסימום, אין לנו באמת צורך בזה, כי השופטים מתנהלים אחרת. מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, אומר, בואו נקבע סף מינימום, וזו הצעה שתעלה בהמשך. קודם כל, הצעת החוק הוגשה, זה דבר ראשון, ודבר שני, זה בדיוק ההבדל בין יושב ראש הקואליציה לבין מישהו מהאופוזיציה שמגיש את החוק. יש הבדל נוסף. כן. אני אסתכל למצלמה. חבר הכנסת מיקי לוי, אני מניח שאתה בבניין כי זה יום עמוס. בוא תסביר את החוק שלך ובוא תסביר מה עומד מאחוריו, ובוא תסביר גם נשמח. איך הגעת לחוק הזה ומה אתה יודע על בעלי חיים. נשמח. אני רוצה להגיד לך יותר מזה. ביקשו, כשלפני שמיקי לוי העלה את החוק הזה לזה, ביקשו ממישל טרוני ודניס להגיע לכנסת ולצלם חבר כנסת, חבר כנסת, שיגידו האם אתה מצביע בעד או נגד. אם זה לא ספין פוליטי, אז מהו ספין פוליטי? האופוזיציה עובדת על מחוללי חוקים. בואי, אנחנו כולנו יודעים איך זה עובד. חד משמעית. לא, אבל באמת, כשיש סערה סביב נושא מסוים, כשיש מתחוללת ככה דיבור סביב נושא מסוים, צריך להסביר את הדברים, ובאמת, מה החוקים האלה, מה המשמעות שלהם. טל גלבוע, עוד משהו ככה לסיום? אני רוצה להגיד לכם תודה רבה לערוץ 20, שתמיד באמת נותן מקום לנושא הזה של זכויות בעלי חיים, זה לא מובן מאליו. תודה רבה. טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לזכויות בעלי חיים, תודה, תודה. יערה, אני רוצה לומר משהו. יש לנו חצי דקה, ואנחנו... ממש במשפט על כל החוקים שעולים, לא רק באופוזיציה, בשנים האחרונות. אנחנו חיים בעידן של תרלול חוקים, ואני כל כך שמח שהנזק הגדול שמביא אותנו לבחירות, שבמסגרתו אבי ניסנקורן... אתה כבר חתמת בחירות. בחירות יהיו. שבמסגרתו אבי ניסנקורן מסרב לכנס את ועדת השרים, הוא ברכה משמיים, כי חוקים פה לא עולים להצבעות, וזה נהדר. זה משחרר כבר את... טוב, הייתה לנו שעה סוערת, נראה לי. נראה לי שספתח עם ראש הממשלה זה מספיק... מרויין אחד מעניין. כן, כן, לפחות אחד, אתה אומר. לפחות אחד. אנחנו נעבור עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, לאחר מכן המבזק, ואנחנו נהיה פה בצד השני של המבזק. עוד נושאים מעניינים, עוד רעיונות מעניינים. תישארו איתנו, פרסומות, מבזק ומיד חוזרים. עכשיו זמן כנסת בשעה נוספת עם יערה זרד. צהריים טובים, יערה. מעיין, תודה רבה, תודה רבה. אנחנו כאן שוב במשכן הכנסת. כן, מעיין סמון איתנו כמובן. תשמע, תן לי תובנה שלך על כל מה שקורה עכשיו בסיפור של מנדלבליט. היה אתמול גם תחקיר שעסק בפריצה לטלפון של אפי נווה. תחקיר. כתבת יחץ מלטפת, אני קורא לה. אבל אני רוצה ללכת לא לדש שטייף, אלא יותר למנדלבליט ש... בוא נעזוב אותה בצד באמת. כן. עדיף.
מה שקורה כרגע בצלח הדין, על זה הבחירות, לשם הולכים, גם הציבור שם? הציבור עוד לא מודע לכל הדברים האלה, וזה לוקח המון זמן. חלק מהציבור מודע, צריך להגיד. כן. אנחנו עוסקים כן. בזה לא מעט בתוכניות לחלוטין, שלנו, גם כאן, גם ברדיו. גם אלה שמודעים לא מודעים לעומק הבעיה שנמצאת שם. אגב, גם אני. גם אני. אנחנו עוד לא גירדנו את הקצה. כן, אני יכול להגיד לך שמימיי כיועץ לחברת הכנסת נורית קורן, בוועדה למינוי שופטים, הייתה חברת ועדה למינוי שופטים, הייתי במסדרונות שם. הדברים שעיני ראו ואוזני שמעו. בסדר, אבל יש פוליטיקה ויש... לא פוליטיקה. לא פוליטיקה. אוקיי, הבנתי. טוב, תשמע. יש עכשיו במליאת הכנסת דיון, 40 חתימות. כרגע, לדעתי, כבר ראש הממשלה הגיע למליאה. בוא נעבור, נראה את הדברים. פעם זה היה דבר מרגש, היום זה... כן, היום. בוא נראה את המליאה כרגע ונשוב. במצב קשה מאוד. עכשיו, התקבלו הציונים של שנה שעברה שעוד... בחודשי הקיץ של הקורונה. יש פערים גדולים מאוד, אדוני היושב ראש, בין הציונים של השנה האחרונה של הקיץ האחרון, תחת המטריה של הקורונה, לבין הציונים של הקיץ שעבר. והפערים האלה לא מטופלים. מה שאני שומע מתלמידים ומהורים בתוך המערכת, במיוחד בוגרי י' י' ב', אנחנו מבולבלים, אנחנו לא יודעים מה קורה, מה יהיה איתנו, איך ניגש לבגרויות, ואני שם דגש על התוצאות האחרונות, שנדמה לי היום שר החינוך עם מנכ״ל משרדו, ישבו סביב הסוגיה שהיא סוגיה בעייתית, שצריכה להדליק אצלנו ואצלך, אדוני ראש הממשלה, אור אדום. 8 חודשים חלפו מפרוץ המגפה, ומערכת החינוך על תלמידיה ומוריה נתונה בקשיים גדולים מאוד. אני יודע שיש ישיבות כאלה וישיבות אחרות. אבל אדוני ראש הממשלה, אתה חייב לקרוא לאנשי מערכת החינוך ולעשות ישיבה ביחד עם שר החינוך מיידית. על איזה מתווה יש למערכת החינוך. אנחנו לא יכולים לראות את התלמידים האלה, את המורים האלה, באי-ודאות. לא יודעים מה יהיה מחר, לא יודעים מה יהיה מחרתיים. קיבלנו הבטחות שיתחילו לתת ל-175,000, חברת הכנסת מרק, 175,000 ילדים, לא של קואליציה ושל אופוזיציה, של כולם, אין להם מחשבים בבית. חוץ מהעמותות שמגייסות תרומות, הוקצה 1.2 מיליארד, שום דבר לא קרה. אני שואל ועובר את המנהלים ושואל, האם הגיעו מחשבים? אומרים לי, עדיין לא, חבריה. אנחנו יכולים לעשות 1,000 זומים, אדוני ראש הממשלה. אבל אם אתה מחר לא תיתן הוראה לקנות מיידית מכל מי שיש לו מחשב, במחסן, בכיתות, לקנות מיידית מחשבים ולעשות חלוקה תוך 48 שעות. דור שלם של ילדים יהיה דור אבוד. שלא נגיד שלא ידענו. אנחנו יודעים, אנחנו רואים את התמונות, אנחנו שומעים את הקולות. אדוני ראש הממשלה, ממשלת ישראל, נכשלים בכל מיני משפט דברים. משפט אחרון. אבל חינוך, משפט אחרון, אדוני. חינוך הוא הקונצנזוס שאנחנו חייבים להיות מאוחדים סביבו. על זה אין ויכוח. על זה צריכים לשנס מותניים, אדוני ראש הממשלה, ומחר בבוקר להתחיל לטפל בסוגיות האלה. תודה רבה, אדוני. תודה. חבר הכנסת אחמד טיבי, מטעם הרשימה המשותפת, לרשותך 4 דקות. כבוד היושב-ראש, רבותיי חברי הכנסת, לפני מספר חודשים יזמתי עם חלק מחבריי דיון בוועדת הכספים על פיצוי הסטודנטים והורדת שכר לימוד ושכר דירה. כמעט כל חברי הוועדה, אופוזיציה, קואליציה, תמכו בהצעה. כולם גילו הבנה, ובצדק גילו הבנה, למצוקה של ציבור הסטודנטים. לפני כמה ימים, יוראי הציג הצעה לגבי הסטודנטים,
וראה איזה פלא, כל מי שתמך בהצעה בוועדת הכספים התנגד לה כאן. לא רק מי שהיה בוועדת הכספים, אלא אתם. ואני תמכתי בהצעה, אני טיבי תמכתי בהצעה, אתה ביבי התנגדת להצעה, להצעה של להיטיב עם הסטודנטים, ציבור גדול וחשוב. 50% מהם מרגישים חשש מאוד לעתיד שלהם. 75% נפגעו תעסוקתי. מה התשובה? מה השיקול? קואליציוני? תקציבי? הרי העברנו כמעט 100 מיליארד שקל בוועדת הכספים. תראה, תראה איזה חוסר התחשבות. חוסר. אקוניס, אני מדבר עם ראש הממשלה, ואתה מפריע, כי אני מדבר על נושא הסטודנטים. אני רוצה שראש הממשלה יקשיב. זה נושא כואב. לכלל הציבור. אתה לא יודע, לא מאפשר. חזרנו, חברים, נאלצנו לקטוע את אחמד טיבי, חבר הכנסת טיבי. כן, גדול. קורה. מצטרף אלינו סגן השר גדי יברקן, שלום. סגן שר לביטחון פנים. שלום לכם. טוב, תשמע, בוא נתחיל מכל מה שקורה עם התנהלות המשטרה, כי בכל זאת נראה לי שזה הכי מדובר בימים האחרונים. מצד אחד, הרבה ביקורת על התנהלות, ומצד שני, המשטרה מתמודדת עכשיו עם אכיפה מאוד מורכבת, נגד תלמודי תורה בעיקר שנפתחו וכו'. כן, המשטרה תפקידה לאכוף את ההנחיות, את החוק, והיא אוכפת, ואנחנו מוודאים שכך יקרה. כל מסגרת חינוכית, אין את זה חרדית שנמצאת בצבע אדום שמוגדר, שצריך להיות על פי תוכנית הרמזור, אוכפים. אנחנו, אין פה ויתורים, אין כופופים, אין עיגול פינות, המשטרה מגיעה לכל מה שיכול, ברור שהמשטרה לא תמיד תגיע לכל מקום. אני לפעמים רואה את האכיפה בחברה החרדית, ואני רואה את האכיפה במחאות החברתיות, שמיים וארץ. מאיזה בחינה? בחברה החרדית אנחנו רואים המון אלימות. אני לא אוהב להגיד אלימות, כי זה שימוש בכוח, אבל לפעמים השימוש בכוח הוא לא במקום הנכון. או שהוא יותר מדי, או שהוא, אתה יודע, גם יש מקרים שראינו שוטרים שם זורקים דלי על ילד וכל מיני מקרים כאלה לא נעימים. מצד שני, אני רואה את מה שקורה במחאות. הם עושים תהלוכות, הם לא שומרים על מרחק, הם לא שומרים על מסכות. מתנהלים. קודם כל, זה שלא שומרים על מרחק במחאות זה חמור מאוד בפני עצמו. אבל יחד עם זאת, גם בל נשכח שהמחאות האלה הן חוקיות. הם מגיעים לשם כי בית המשפט מאפשר אותם. למרות שזו ההזדמנות לגלות אחדות בעניין הזה של הקורונה, אבל זה לא כך. המשטרה אוכפת גם במחאות וגם להבדיל מהמחאות שהן חוקיות. חלק מהציבור החרדי, קטן אמנם, מפר את כל ההנחיות, את כל החוקים הכללים, והמשטרה שם אוכפת כי שם עוברים על החוק. תראה, אני אתן לך עוד דוגמה. ערוץ 20 משדר בהבימה. לפני שבועיים, לפני חג סוכות, הייתה שם מתקפה קשה נגד צוות הערוץ, ובימים האחרונים, בוא נגיד ככה, אתמול לא היה, אבל לפני יומיים שלושה כן היה, שליוו את אחד מהכתבים שלנו, מאנשי התקשורת, לרכב שלו, היו צריכים ללוות אותו כדי להגן עליו. ובדקנו עם המשטרה, לא נחקרו, כתבי אישום, אני בכלל לא מדברת, חקירה, ואנחנו מדברים על אלימות עם פנים, תמונות, סרטונים, הכל. קודם כל, בכדי לחקור, מישהו צריך להגיש תלונה במשטרה. הוגשה תלונה במשטרה. אם הוגשה תלונה במשטרה, והדבר הזה לא נבדק ולא נחקר, זה בעצמו מחייב בדיקה. אני לא עיתונאים, חושב... עיתונאים, עיתונאים, צוות תקשורת אם... שהותקף. עכשיו, זה לא משנה באמת מאיזה צד במפה הפוליטית, או לא משנה למי אתה בוחר ולמי אתה מצביע. אם הגשת תלונה במשטרה, התלונה תיבדק. אם התלונות האלה לא נבדקו, אני לא יודע, אנחנו נבדוק אותם. אין דבר כזה שתוגש תלונה, בטח על האלימות, כפי שאת מתארת, ואני מכיר את זה. הייתה שם התפרעות חמורה מאוד של אנשים שכולם משדרים, והם בצד השני מפריעים. אם הדבר הזה קרה, המשטרה תבדוק את זה. אף אחד לא חסין. תגיד, איך ממשיכה ההתנהלות ביניכם? היה פה ראש הממשלה קודם, דיבר איתנו, שאלנו אותו, עכשיו כחול לבן מאיימים בתקציב, ניסנקורן, אני זוכרת עוד, אתה יודע, עכשיו פרקליט המדינה, מה שנקרא, על הראש שלכם. תראי,
הסיפור של כחול לבן, הם התבלבלו במושגים. הם אמרו שהם נכנסים מתחת לאלונקה כדי, בשביל הקורונה. הם התבלבלו, הם עלו על האלונקה, והם מפילים את האלונקה. והממשלה טיפול בגלל ההתנהלות שלהם. 19 חברי כנסת מול 59 חברי כנסת, ממשלה פריטטית, בחוסר פרופורציה לבין הכמות שלהם בכנסת. הם עושים באמת, הם פוחדים, הם מתנהלים מפחד של כל הסקרים האלה, שהם לא מבינים שאמר זה פרס, סקרים זה רק להתבשם בהם. וגם זה למעט זמן, וזה עובר. והם מקבלים החלטות על בסיס סקרים. הפופולריות של ראש הממשלה החליפי בציבור, אנחנו רואים אותה. אבל מי שנכנס מתחת לאלונקה כדי לסחוב את האלונקה הזאת, הוא לא צריך לעשות שיקולים פוליטיים, ולא אסטרטגיה ולא טקטיקה, אלא נטו במאבק הזה שאנחנו נמצאים בקורונה. והנה ראש הממשלה שהתעקש ללכת לסגר, בניגוד להרבה פוליטיקאים ואנשי מקצוע, אמרו לו, אל תיכן, זה ימוטט את הכלכלה, זה ימוטט את החברה, וגם זה לא יהיה יעיל. אבל ותראי מה קורה. סגן השר יברקן, בכל זאת, אתם עוד לא מיניתם מפכ"ל. המשרד לביטחון פנים, השר לביטחון פנים עוד לא מינה מפכ"ל. הם כבר בוועדת איתור לפרקליט מדינה. הם ממש הולכים לכם על הראש. אתה יודע, אם אתה רוצה לקחת את זה כקרב, יש פה מנצח ברור בסיפור הזה. אני חושב שההתנהלות הזאת היא לא נכונה. אני מסכים איתך לגמרי. אני אמרתי זה גם מלפני כן. אבל אתם תאפשרו להם למנות פרקליט מדינה? הם קודם כל מפרים את ההסכם הקואליציוני. שברור שהם חתמו עליו. והם עכשיו כאילו מתעוררים, שהם לא יודעים על מה אנחנו מדברים. הם חתמו על הסכם קואליציוני. מבחינת מפכ"ל משטרה, השר כבר ראיין את מי שצריך. השר כבר גיבש. והשר, בכל הזדמנות שיאפשרו לו למנות מפכ"ל, השר ימנה מפכ"ל. זאת אומרת, ההחלטה התקבלה. לא, אני לא אומר שההחלטה התקבלה. אנחנו מבחינתנו, מי שמונע את זה מלזה, זה כל הנושא הזה של ההסכם הקואליציוני. אנחנו מכבדים את ההסכם הקואליציוני. אבל אתה רואה איך זה נראה. הליכוד מכבד, כחול לבן עושים מה שבא להם, ובסוף מי שישלם פה, כי אתה יודע, פרקליט מדינה זה מינוי לדעתי 8 שנים. אז מי שישלם פה זה הציבור הישראלי. אני מסכים, הדבר הזה לא יכול להתנהל כפי שזה מתנהל. אני אמרתי זה גם מזמן, גם לפני חודש פה, ובכלל שהיה ניצנים של משבר בתוך הקואליציה. אני בין הראשונים שאמרתי שהממשלה הזאת לא מתפקדת. כחול לבן החליטו לנהל פוליטיקה לדעתי הם כבר הגיעו מרגע שהם הבינו שאולי מבחינתם עשו טעות בבייס שלהם שהם מאבדים קודם את התמיכה עם בייס שאני לא יודע אם הוא קיים עכשיו והפחד הזה של חלילה הם לא יכנסו לכנסת הבאה או שלא בני גנץ לא ראש ממשלה זה הדבר היחיד שמניע אותם חבל אני חושב שהטעות הבסיסית של המון אנשים בבניין הזה, וגם מדברה של, של סגן השר, אני שומע את זה, שמתייחסים לבני גנץ ולמפלגתו כשחקן מוביל. הם לא. כן, אבל הם חלק מהקואליציה. אנחנו במשחק גדול יותר. הממשלה הספציפית הזו היא קרב, היא לא מלחמה. כחול לבן ובני גנץ הם לא יותר מרץ במשחק שחמט שנועד כדי להפיל את המלכה. ומפספסים את זה פעם אחר פעם. ככה אתה מרגיש שכחול לבן יפילו את הממשלה הזו? אם אנחנו הולכים לבחירות, זה רק בגלל כחול לבן. הם מאשימים אתכם, אומרים תקציב שלא עובר וכו'. הם חתומים על הסכם קואליציוני. היועץ המשפטי שלהם, כל מי שיעץ להם, חתם על זה. בני גנץ קרא יותר מראש הממשלה את ההסכם הזה, כי הוא חשב שראש הממשלה אולי לא יכבד את זה. הוא חתם, תקציב יעבור בדצמבר. יש חוק האוזר. שהוא בעצמו עודד את האוזר להגיש את החוק. אז אם הוא לא מכבד את מה שהוא חתם עליו, אז הבעיה אצלו, לא אצלנו. אבל שוב, אני רק רוצה לחדד. כן. בוא נניח, ובני גנץ אכן הולך לבחירות, ומאושם בהליכה לבחירות, ומקבל 3 מנדטים, ולא נכנס לכנסת. האם המשחק פה הוא לא יותר גדול מהבחירות האלה? כי המטרה היא להפיל את ראש הממשלה. בני גנץ הוא שחקן, הוא רץ במשחק. יש פה קרב איתנים שהוא אפילו יותר גדול מכמה מערכות בחירות. בוודאי, על זה בדיוק אני מדבר. רגע, מה הקרב הזה? מעניין. הקרב הזה הוא על הגמוניה, על שליטה. הוא לא אפילו, לא על שליטה אפילו בבית הזה של המליאה. אלא על הכלכלה, על התקשורת, על ההגמוניה, על השיח, על התרבות. חלק מהאנשים שניהלו פה את המדינה במהלך ה-70 השנים האחרונות, מרגישים גנבו להם את המדינה, כאילו כל מי שגר פה הוא לא אזרח המדינה, וזה המאבק הגדול. זה לא שיום יגידו אחד אומרים, אתם 10 שנים בשלטון. אני יותר מזה. אותם אנשים שהיום נותנים לבנט את המנדטים בסקרים, זה אותם אנשים שאם עכשיו תשאלו אותם בחדרי חדרים, את מי הייתם רוצים להיות ראש ממשלה, את בנט או את ביבי, יגידו לך את ביבי. למה? כי ביבי לפחות הוא ליברל כמוהם, חושב כמוהם. בנט כשר החינוך,
הריסו קמפיין על הדתה, שהאיש הזה מלמד יהדות יותר משר חינוך שלימד פה במדינה, ולכן החלק... טוב, צריך להגיד את זה לזכותו, הוא... לא, ברור. אני אומר, זה אנשים שהם לא מסוגלים לראות... אתה חושב שקמפיין הדתה יצא מהצד השני, מהאופוזיציה? לא, מאלה שעכשיו חונים אצל בנט בסקרים, אותו ציבור. לא מהאופוזיציה. אז מה, כל התמיכה הזאת בבנט כרגע זה פרסה, התמיכה המוגברת? לא, היא שחקן תורן, כמו שאמרת, להפיל את המלכה. עכשיו, זה לא משנה, את לא רואה בשום סיטואציה ביום בהיר נורמטיבי שתמר זנברג ובנט ישבו באותה קואליציה. אבל כדי להפיל את שלטון נתניהו, הם גם יכניסו את איימן עודה למשוואה הזאת, זה העיקר להחליף, זה בסדר. מה, בנט יישב עם איימן עודה? זה לא מה שאני אומר, אני אומר מה הצד השני מוכן לעשות. במחצות קיימת את שמירת הנחיות. אתה עוקב אחרי מה שקורה בפרסומים לגבי מחש? מה דעתך בעניין הזה? יש שם, ככה לפי הערכה שלפי מה שאני רואה, איזשהו ניסיון של אנשים מתוך מחש להוציא את האמת החוצה, והנה הפרקליטות כבר מודיעה, בדיקה לגבי משה סעדה, בגלל קשר שלו עם השר לביטחון פנים. קודם כל, כל מי שמתבטא על מחש, ברוך הבא למועדון, אני מזמין אותך, אנחנו זועקים את זה כבר, אני זועק את זה מהיום הראשון שהכרזתי שאני מתמודד לכנסת. ואני מרגיש כאילו שהאיש שמצביע המלך הוא עירום. מחש זה גוף שפוגע בתדמית כל הגופים שהוא אמור לחקור. מחש לא מתפקד, מחש הוא גוף מסואב שאני אפילו לא רוצה להגיד במילים הרבה יותר קשות. אבל אם אנחנו רוצים לתקן, ויש לנו מה לתקן, אם אנחנו רוצים היום לחקור שוטרים שמעלו, בנהגו באלימות, במחאה או בפינוי, ושיש חשש, מחש הוא אמור לחקור באמת. עכשיו, מחש מתעסק בפוליטיקה, בפוליטיקה זהותית שהוא בכלל לא אמור להיכנס אליה. מחש מגן על מי שהוא אמור לחקור. הגוף הזה צריך להימחק ולהקים גוף חדש, כפי שהצעתי, אמרתי זה גם לראש הממשלה, גם השר אוחנה ואני... מה הם חושבים בעניין? כולם מסכימים איתי בעניין. אבל אתה יודע, כפוף לפרקליטות, יושב תחת השר ניסנקורן. היוזמה, ההצעה המקורית של סגן השר הייתה בכלל להפריד את זה. נכון. עדיין, זה גם מה שאני אומר לראש הממשלה. הם עוסקים לכם את הידיים, השר ניסנקורן ממונה. אני אמרתי את זה שוב ושוב, ואני אומר, ואני שמח שהיום שכולם מבינים על מה אמרתי. לא על מה אני מדבר, על מה בכלל הילנתי. בהתחלה אנשים חשבו שכשאנחנו באנו לבקש לסגור את מחש, זה עניין של המחאה של הקהילה האתיופית. אחר כך כשאנחנו מדברים, לא, זה המחאה של החרדים. עכשיו זה מחאה של הימין. לא, יש פה גוף ממלכתי, שהוא אמור להיות ממלכתי, שהוא אמור לי כאזרח לבטוח בו שהוא חוקר את מי שהוא אמור לחקור בצורה ללא משוא פנים. הגוף הזה הוא פשוט מושחת. מושחת. סגן השר גדי יברקן, תודה רבה שהתארחת אצלנו. תודה רבה. סגן השר לביטחון פנים, הליכוד. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. חזרנו, חברים, מצטרף אלינו רם בן ברק, יש עתיד, שלום. שלום, אחר הצהריים טובים. חבר הכנסת בן ברק, קודם כל, ברוך הבא לערוץ 20. לא, פעם ראשונה. חברי יש עתיד, נכון, התראיינת אצלי. חברי יש עתיד לא נוהגים להתראיין פה הרבה, צריך להגיד את זה. אני מתראיין בכל מקום שמבקשים אותי. נכון, אין לי... אני לא החלמתי אף אחד אף פעם. אין לי טענה כלפיך. תגיד, הצעת איזשהו פתרון לגבי החברה החרדית, מי שלא מקפיד על ההנחיות? צריך להגיד, חלקם, לא כולם. לא הצעתי פתרון לגבי החברה החרדית. אני אמרתי, ואני גם בוועדת הכספים וגם בכל מקום, שלא יכול להיות מצב שמוסדות ועיריות שמתוקצבים על ידי המדינה יסיתו או לא יצייתו לחוקי המדינה. לא יכול להיות שראש עיר ילך לחתונה של 1,000 איש וירקוד בה כאשר יש איסור על חתונות. לא יכול להיות שראש מוסד חינוכי יפתח אותו למרות ההנחיות. לא התכוונתי, לא כתבתי בשום מקום מגזר חרדי. זה שהתופעה עכשיו, יש תופעה במגזר החרדי, גם מנהיגים חרדים וגם מנהלי בתי ספר שפותחים את בתי ספר בניגוד להנחיות, זה חמור מאוד, אבל אני התכוונתי לכל מקום. צריך להגיד, אבל גם נבחרי ציבור מהמפלגה שלך אמרו, לא צריך להסכים עם הסגר, בתקופות מסוימות, לא צריך להסכים עם הסגר, סגר פוליטי וכו'.
יש הבדל, גם אני לא מסכים למדיניות הסגר. אני חושב שהסגר הזה היה מיותר. אני חושב שהיה אפשר לעשות, אם היו מתנהלים אחרת, לא היינו צריכים להגיע לסגר. אני חושש מאוד שאנחנו מתנהלים לא נכון היום ונגיע לסגר שלישי. סגר הוא תמיד מוצלח מבחינה בריאותית. אם אנחנו נסגור, הסינים סגרו את הערים שלמות, ריתחו את הדלתות של הבתים המשותפים, אף אחד לא יצא, הם הורידו את התחלואה לאפס. זו שיטה, אבל היא שיטה שהיא לא מתאימה לשיטה שלנו, לשיטה הדמוקרטית, ולא מתאימה לזה שזה הורס במקביל את הכלכלה. ולכן צריך להתנהל בצורה נכונה ולא להגיע לסגר. סגר זה הודעה בכישלון. לפעמים חייבים לעשות אותו, אגב, חייבים לעשות אותו לפעמים. ברמת התחלואה שהגענו, זה היה צעד בלתי נמנע בעיני כל המומחים ששמעתי. אז אני אומר, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לוויכוח המקצועי. Okay. אני אומר, כשמגיעים לסגר, זה אומר שמשהו לא יתנהל טוב בדרך. אני חושש מאוד שאם לא נתנהל טוב מהיום, והדוגמה לזה שחלק מהמוסדות פתוחים, זה דוגמה להתנהלות לא טובה, נגיע לסגר שלישי. כי לא תהיה לנו ברירה, כי כמו שאת אומרת, כל במצב... כל העולם לא היה ככה, אבל אתה אומר, מה, עוד לא הייתה גם מדינה גם... בעולם שהגיעה לסגר שני. אין יש, ויקטוריה יש, באוסטרליה כבר, יש, 6 מיליון יש, אזרחים. ויקטוריה באוסטרליה היו בסגר ראשון כבר כמעט כמה חודשים, אז פשוט לא קום בהם. יש, אף מדינה לא עשתה סגר שני, יש מדינות שעשו סגרים נקודתיים, גם אנחנו חשבנו, גם זה היה המלצה של גמזו, אני חושב שזו המלצה נכונה, אנחנו צריכים לאפשר לכלכלה לעבוד כל הזמן, במגבלות כאלה שיאפשרו את זה. ואם יש התפרצות במקום אחד, אין שום סיבה בעולם שהקיוסק בקיבוץ יפעת יהיה סגור, כי יש התפרצות עכשיו בתל אביב. אבל תשמע, יכול להיות שהציבור הישראלי ראה מחאות המוניות שלא הייתה להן הגבלה, ראה תפילות של מגזרים מסוימים שלא הייתה להן הגבלה. בחברה הייתה להן הגבלה, היה להן הגבלה של 1,000 מטר מהבית. לא, זה כבר הסגר. בחברה הערבית ראינו אירועים מחתרתיים, חתונות וכולי לצערנו. כל אחד עשה מה שהוא רצה. אתה יודע, ואתם גם קראתם למחאות, אתה השתתפת לדעתי במחאות. אני רוצה להבהיר. כן. החתונות היו אסורות. כן. ומי שעשה חתונה מעל איקס משתתפים, עבר עבירה. ההפגנות לא היו אסורות. היועץ המשפטי לממשלה אישר אותם, ואני חושב שטוב עשה שאישר אותם. יש גם הבדל גדול מאוד, ואנחנו יודעים את זה, בין הפגנה לבין חתונה. בחתונה באים מראש להתחבק, באים מראש לרקוד, באים מראש... גם הפגנות נראה שבאים לרקוד. אם אני אקח אותך לשיח הזה, אנחנו לא נצא למה. אני אגיד לך גם למה. כי תפילות בכותל לא הגבילו. אבל אני לא נכנס לזה. אני נכנס למה נגד החוק ומה עם החוק. אין, לא היה, אין, עד היום לא היה חוק נגד הפגנות. היה חוק נגד הפגנות. כי היועץ המשפטי עצר את זה. מה זה משנה? אני חושב בצדק. אנחנו יכולים להתווכח על זה. והוא עדיין יועץ. הוא עדיין היועץ המשפטי, אנחנו יכולים להתווכח על זה. אני חושבת לא בצדק, אני חושב כן בצדק. אפשר להתווכח על זה, אפשר לראות נתוני הדבקה. אפשר, צריך לנהל את המדיניות הרפואית. אני שוב רוצה לחדד את העניין של נתוני הדבקה בהפגנות. אין נתוני הדבקה בהפגנות כי לא בודקים הפגנות. זה לא, מאוד פשוט. לא, זה לא, זה, אתה טועה. אם אתה מחר, אתה טועה, ואני אגיד לך למה אתה טועה, ויש נתונים מדויקים על ההפגנות, מפני שכל בן אדם שהוא חיובי, עושים לו מחקר איפה הוא היה, ויודעים אם הוא היה או לא היה בהפגנה. עכשיו תבדוק, מי מהמאומתים היה בהפגנה בבלפור, וקל לך מאוד לדעת את זה. טוב, סגן השר, אמרנו כמה עשרות מקרים לפני כמה שבועות, אז אנחנו הולכים, אבל בוא נמשיך. בוא נמשיך בעניין הזה. אבל אני רוצה להבהיר, כי כשאני אמרתי, יתנו, יקבלו, לא יתנו, לא יקבלו, יצייתו, יקבלו, לא יצייתו, לא יתקבלו, לא התכוונתי למגזר החרדי. העברת את זה. התכוונתי לכל אחד שהוא לא... גם לתיאטראות, אגב, שיצאו נגד המדינה ונגד חוקי המדינה, גם הם יקבלו את הקיצוץ. רק אנשים שמתוקצבים על ידי המדינה. תיאטרון המדינה מתוקצב על ידי המדינה. בעל מסעדה שפותח, בעל מסעדה שפותח, עם כל הכבוד, לא מתוקצב. אז מה, אתה כן יכול להפר? לא, חס וחלילה. אבל את לא יכולה להפעיל עליו סנקציה של תקציב, כי הוא לא מקבל תקצוב. אז אתה אומר, רק חברות שמתוקצבות על ידי המדינה, תיקחו להם את התקציב? אני אומר... גם בתי ספר מתוקצבים, גם תיאטרון מתוקצב כפי שהוא. כן, אם יהיה תיאטרון בארץ שיחליט לפתוח את התיאטרון בניגוד להנחיות, והוא מקבל תקציב מהמדינה, צריך לשלול לו את התקציב, בוודאי. גם במקרים שהם לא קורונה? אני מדבר כרגע על הקורונה, וכן, באופן עקרוני, אם מישהו מתנהל בניגוד לחוק ובניגוד להנחיות, כן. טוב. אתה לא יכול להחליט את המקל בשתי הקצוות. זה מה שהשרה רגב אמרה במשך שנים. שמה, לא, לא, היא לא אמרה את זה. זה בדיוק מה שאמרה. לא, אל תיקח אותי לשם. היא ניסתה לעשות הגבלות, היא עשתה פירוש שלה לחוק. בוא נגיד ככה. לא מקובל עליה פירוש של החוק. עלה פה שמו של מנדלבליט, אז אני כבר אלך עם זה, עם העניין הזה. שמעת את ההקלטות של מנדלבליט, טוען ששי ניצן, פרקליט המדינה לשעבר, תופס אותו בגרון, ושהוא ושדינה זילבר תפרו אותו?
שמעתי את ההקלטות, לא שמעתי שהוא אומר שהוא תופס אותו בגרון, שמעתי שהוא אומר, מה הוא חושב, שהוא יוכל לתפוס אותי בגרון? יש הבדל גדול, okay. הבדל גדול. המשפט תופר גדול, אותי היה מאוד הבדל, חד משמעי. הבדל גדול מאוד בין מה שאת אומרת אומר לבין מה ש... אומר על פרקליט המדינה, תופר אותי. אומר, אני שמעתי את ההקלטות שנעשו okay. בין שני חברים, אני לא רואה את זה בחומרה כמוך, אני חושב שזו הקלטה לא נעימה, הייתי מעדיף שהיא לא תהיה, גם מנדלבליט היה מעדיף שזה לא יהיה. שמעתי את ההסבר של מנדלבליט, שמעתי את ההסבר של שי ניצן, וראיתי בפועל את המציאות. והמציאות, okay, היא, והמציאות היא? והמציאות היא ששי ניצן המליץ על שוחל בשלושה תיקים, ומנדלבליט בסופו של דבר הלך על תיק אחד. סליחה, חבר כנסת, לא היה נשחק. לא דיברתי על תיקי נתניהו, זה כרגע לא הנושא. אני לא חושב שבא, אני לא חושב, אני לא חושב שאין מה לשפר בפרקליטות. כן. אני לא חושב שלא צריך לעשות רפורמות כאלה ואחרות בפרקליטות. אני חושב עדיין שכשאני מסתכל על המערכות של המדינה, עדיין הפרקליטות היא מערכת שאני נותן בה אמון מלא, גם ביועץ המשפטי לממשלה, גם בפרקליט המדינה, וגם בכל המערכת. גם אם היועץ המשפטי אומר, אני מרגיש שתופרים אותי, כלומר, באיזשהו מקום מאוים מפרקליט המדינה שכפוף לו? היועץ המשפטי לממשלה היה בסיטואציה, שאני מניח שכל אחד שינסו להאשים אותו, יאשים אותו במשהו, ירגיש שנרדף, היה בסיטואציה שהוא הרגיש שמישהו מנסה להרע לו, אבל זה בעיה שלו, זה לא בעיה של המערכת. המערכת יודעת להסתכל על הדברים ולשפוט אותם לגופו של עניין. כלומר, עם כל מה שאנחנו מגלים לאחרונה, אני לא חושב שתפרו אותו, אני חושב שגם הוא לא מבין שלא תפרו אותו. הוא הרגיש שתפרו אותו. הוא הרגיש, אז מה? אגב, זה לא רלוונטי מה פרקליט המדינה עשה או לא עשה. בוא ניתן לו את הקרדיט בינתיים. כל אחד. אבל אם היועמ"ש מרגיש שתופרים אותו, אנחנו בבעיה. אם אני מחר, חס וחלילה, יפר את ההנחיות ויתפסו אותי, הולך לבית כנסת בטבריה, כן. גם אני ארגיש שרדפו אותי. אני אגיד שרדפו אותי. זה קצת שונה. לא, זה לא שונה. זה קצת שונה, כי פרקליט המדינה עסק בסגירת התיק של מנדלבליט. הוא לא עסק בסגירת התיק של מנדלבליט. בעילת הסגירה, כן. סליחה, הוא לא עסק. התיק נסגר. הוויכוח היה על העילה. עילת הסגירה. הוא חשב שהוא, מבחינתו, בצדק, רצה שהעילה תהיה מחוסר אשמה. נכון. ושי ניצן התלבט, ובצדק התלבט, בגלל הסיטואציה המורכבת שהוא היה, ולקח לו זמן להחליט, ושום דבר לא קרה. אז אתה אומר שבסדר שפרקליט המדינה דן בעילת הסגירה של הבוס שלו, שאנחנו יודעים שיכולה חושב, להשפיע על ההמשך. אני חושב שהמציאות היא מציאות בעייתית, בגלל זה גם הוא לא החליט, בגלל זה הוא גם לא החליט, הוא הסביר את זה, בגלל זה הוא לא החליט, כי כאן, יש כאן איזשהו ניגוד עניינים מובנה, ולכן התיק הזה נמשך ונמשך ונמשך, וזה רק מראה שההחלטות שלהם הן בהחלט שקולות, ולא הפוך ממה שאת מנסה. זאת אומרת, למשוך את התיק, את עילת הסגירה, הוא היה היועץ המשפטי לממשלה, הוא היה היועץ המשפטי לממשלה, וזה היה פרקליט המדינה. זאת הייתה סיטואציה קיימת. אפשר, הוא יכול היה להתפטר ולהביא יועץ לא, הוא יכל פרקליט המדינה, היה צריך לבוא מיד ולומר, אני לא יכול אפילו לדון בזה, שהוא דן לא בזה שמונה חודשים. בסדר, הוא התלבט מאוד, הפרקליטים... הוא התלבט מאוד, התלבט מאוד. בסוף אני לא, אפילו לא יודע אם הוא קיבל החלטה עוד לא עד היום. הוא לא קיבל החלטה עוד היום. עוד לא יקבל החלטה. בסדר, עכשיו, אז הנה, את רואה, הכל בסדר, עוד יותר בסדר מה שאתם חושבים. מתראיין שי ניצן ואומר, עילת הסגירה היא שילוב של חוסר ראיות והיעדר עניין לציבור. של איזה תיק? של מנדלבליט. התראיין בסוף השבוע האחרון. אוקיי. לא מדובר פה בחוסר אשמה. הרי כל פרקליט זוטר, אתה לא יכול למנות אם יש לו תיק שסגור עם חוסר ראיות. כן. יועץ משפטי לממשלה מכהן בעילת סגירה של חוסר ראיות וחוסר עניין לציבור. אז את רוצה להגיד שמנדלבליט... אני שואלת אותך, אתה נבחר הציבור, אני עם המיקרופון. אני מזכיר לך, אני מזכיר לך, שמי שמינה את פרקליט המדינה... את מי שמינה את היועץ המשפטי לממשלה. גם פרקליט המדינה, אבל כרגע. אבל מי שמינה באופן אישי ונלחם על מינוי היועץ המשפטי לממשלה, זה לא אני. כרגע, הוא יכול להמשיך לחיים מבחינתך. אני לא משנה מה אני חשבתי באותו זמן, כשהכל היה ידוע, וכשהכל היה על השולחן. מתי נגמרה לו הקדנציה? מה? למנדלבליט, מתי נגמרה הקדנציה? עוד שנה. לא יודע. עוד שנה. כרגע הוא יכול להמשיך לכהן? בוודאי שהוא יכול להמשיך לכהן. גם אם יש לו תיק ש... בוודאי שהוא יכול להמשיך לכהן. טוב. אנחנו הולכים לפריימריז ביש עתיד? אנחנו עכשיו בוחנים את כל התהליכים שאנחנו עושים במפלגה, ומתי שהוא יהיה גם פריימריז, כן. אתה גם מתכנן אולי ככה... אני כבר אמרתי שאם יהיו... שמעתי איזו אמירה לפני חודש. אני אמרתי, כשיהיו... אגב, יהיה פריימריז גם למקומות בתוך המפלגה? רגע, בוא נשמע... כן. אבל אמרתי שכשיהיה פריימריז, וכשנחליט איך לעשות אותם, ותפתח התמודדות, בוודאי שאני אתמודד. אתה תתמודד. כן, תתמכי בי או שאת לא במפלגה שלנו? אני אאחל לך בהצלחה. אוקיי. אני לא במפלגה ולא באף מפלגה, אני אאחל לך בהצלחה. אולי תצטרפי, אבל אי אפשר לדעת. תשמע, אני במפלגה שאני מצטרפת אליה, אני רוצה אמירה קצת יותר נוקבת לגבי מי שמתנהל פה כיועץ משפטי לממשלה, פרקליט מדינה. האמירה שלנו היא מאוד נוקבת לגבי כל המערכות המשפט. אפשר לבקר אותם, אי אפשר לחסל אותם.
יש לנו יועץ, יש לנו, יש לנו יועץ משפטי לממשלה. יש לנו אחד, יש לנו פרקליט מדינה אחד. שזה אותו אחד. יש לנו בתי... כרגע זה אותו אחד. שהוא לא יכול לחקור את עצמו. כרגע זה אותו אחד. כי את יודעת, מי שרוצה שיהיה ועדה למינוי, זה היועץ המשפטי, ומי שמעכב את זה, זה הנציב שירות המדינה. אבל לא משנה. יש לנו בתי משפט אחד, בית משפט אחד, בית משפט עליון אחד, ופרקליט מדינה אחד, ויועץ משפטי אחד. ואסור, אסור לנו, אם אנחנו לא רוצים באמת להגיע למצב של חוסר אמון מוחלט, להרוס את, להרוס את המוסדות האלה. אפשר לבקר אותם, צריך לבקר אותם, אפשר להעביר עליהם ביקורת, אפשר לעשות שם רפורמות, אבל אסור לחסל אותם. ועדת חקירה. ועדת חקירה למה? לחקור? לא צריך... הרי היום אף אחד לא יכול לחקור את... אחרי שנעשה ועדת חקירה לצוללות, נעשה ועדת חקירה עליהם. זה אחד מותנה... לא, זה לא אחד מותנה בשני. זה לא מותנה אחד בשני. יש כאן, הרי תקשיבי, את הגעת למסקנה שאת הגעת, לא אתמול בבוקר. כן. במשך 5-6 שנים האחרונות, מתנהל מסע הכפשה... מתוכנן. כרגע אמרת שביקורת זה בסדר. מתוזמן. שהתחיל במשטרה ועבר על הפרקליטות ויגיע לבתי המשפט, הכל בשביל להרער את אמון הציבור, את האמון שלנו במערכות שלנו. ולצערי... המערכת עושה את זה בעצמה. לא, היא לא עושה את זה בעצמה. כן, כי יש לך יועץ משפטי שלא יכול לפתוח בחקירה נגד עצמו, כי הוא גם פרקליט מדינה. היא לא עושה את זה בעצמה, היא מקבלת... זה הכל מלמעלה. בשביל שבסופו של דבר אנחנו נהרוס את כל מוסדות המדינה בשביל להציל את הדבר אחד. אני אמרתי שהניצן תופר אותי ודינה זילברג תופר אותי. אני אמרתי. לא מנדלבליט אמר. כל אחד שמאשימים אותו חושב שרודפים אותו. זה בסדר גמור, זה אנושי. הוא מן יועץ משפטי לממשלה. הוא אמר את זה טוב, דנו בזה כבר. הוא אמר את זה לפני שהוא היה יועץ משפטי לממשלה. לא, הוא אמר את זה שהוא היה יועץ משפטי לממשלה. חבר הכנסת רם בן ברק, יש עתיד, תודה רבה שהתארחת אצלנו. תודה. אל תשכחי לשקול לעבור ליש עתיד. לשקול לעבור ליש עתיד ולהצביע רן ברק. שוקלת. חברים, אנחנו עוברים ל... פרסומות. פרסומות. חזרנו חברים, מצטרפת אלינו חברת הכנסת טלי פלוסקוב ליכוד, שלום. שלום, צהריים טובים. מה נשמע? בסדר. היית במליאה? עובדים, כן. דיון 40 חתימות? הייתי במליאה ויצאתי עכשיו רק כדי להתראיין, ואני אחזור לשם כדי לחזק את ראש הממשלה, ושיבין שיש חברי כנסת גם בבית הזה וגם אנשים בחוץ, שמאוד מעריכים את הפעילות שלו בתקופה כל כך... טוב, אתם ליכוד. נכון. הוא התראיין פה קודם, אגב. ראש הממשלה? כן. יפה. כן. שאלנו אותו גם לגבי האם הולכים לכיוון של בחירות, והוא העיר לגבי חבריכם לקואליציה. מה דעתך בעניין הזה? לצערי הרב, באמת, אנחנו מלכתחילה ידענו שזה לא יהיה חיבור יותר מדי טבעי וטוב, ומה שאנחנו רואים היום זה שהכנסת בעצם... אני כרגע מדברת על הכנסת, אני חושבת שהכנסת לא מתפקדת. אנחנו לא יכולים להעביר חוקים, אנחנו כל אחד באו עם אג'נדה שלהם. יש לנו ערימת של חוקים, ערימות, לכל חבר הכנסת שרוצה להעביר, כי בשביל זה הוא נמצא כאן. והכל תקוע, כי שר המשפטים, אבי ניסן קורן, לא מכניס ועדת שרים, או מחפש תירוצים כאלה ואחרים, למה הצעות חוק של הליכוד לא חשובות, אבל הצעות חוק של כחול לבן מתברר כן חשובות. גם בוועדות אתם לא מצליחים, את מרגישה שחוזר? לא, בוועדות תפקוד? אנחנו מתפקדים, אבל תראי, כדי לעשות שינוי אנחנו צריכים חקיקה. וברובה החקיקה בדברים קטנים מגיעה מחברי כנסת. והיום אין לנו את המנגנון, פשוט לקחו מאיתנו הכלי הכי חזק והכי משמעותי לחברי כנסת, ואנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. בסדר, אנחנו עושים דיונים, בסדר, אנחנו רבים עם משרדי ממשלה, אנחנו מצליחים להשיג, דוגמה מהיום. אנחנו היום עברנו חוק אמנה בעצם השנייה של קצבת ניחות, אם שמתם לב. כן. אז בדיון עצמו בעצם מה שהיה מתוכנן זה לא להגדיל בעצם קצבה לילדים קטנים בניחות 50% ו-100%. חיים כץ, יושב ראש הוועדה, בזמן הדיון אומר לאוצר, אני רוצה לכל ילד, בסדר, אנחנו לא יכולים לעלות להם כי זה באמת הרבה, אבל אני רוצה לתת עכשיו, בתקופת קורונה, לכל ילד מענק חד פעמי של 1,000 שקל. יצאו החוץ, ערבנו, יצרנו, עשינו את הכל. תקשיבו, יש בשורה. 67 מיליון שקל גויסו עכשיו בוועדה עצמה.
איפה יש דברים כאלה? מדהים. זה סיפוק, חד מדהים, משמעי. מדהים, מדהים. אבל לא תמיד זה יוצא, לא כן, תמיד. כן, וצריך גם אחרי זה לפקח שמשרד האוצר באמת מעביר את הכסף, זה עוד איזה עניין. זה חוק, וזה רשום בחוק. אוקיי. והחוק הזה יגיע ביום שני לקריאה שנייה ושלישית, וזה כבר מופיע בהצעת החוק. אוקיי. וביום שני אנחנו מעבירים את זה. וב-28 בחודש אנשים כבר מקבלים את הכסף. זאת אומרת, יש פה מנגנון מדהים. מאוד... השקת שדולה שאת עומדת בראשה. כן. למען זה... גמלאים. תראי, אני בכנסת ה-20, מי שמכיר אותי יודע שארבע שנים שלי של הכנסת, אני השקעתי בעבודה בנושא הזקנה. וכל מה שקושר לאזרחים הוותיקים במדינה שלנו, ויש שם נושאים בלי סוף. ממליצה לקרוא את התוצאות של הוועדה, שנקרא תוכנית אב לאומית בתחום הזקנה, שזה באמת עבודה של הוועדה שאני עמדתי בראשה. אז התחלנו לשחזר את כל הדברים. מה שאמרה היום בעצם שרה מירב כהן, היא אמרה לנו בשדולה, שמה שטלי הכינה בכנסת ה-20, זה מבחינתי ספר לימוד, שעל זה אני בונה צעדים כדי לשפר את חייהם של אזרחים ותיקים. תקשיבו, מה יכול להיות יותר נחמד ויותר נעים. אבל אני רוצה להגיד שיש כמה החלטות שהמנכ״ל לביטוח הלאומי יאמר לזכותו, הוא איש נפלא ואיש, באמת, מזמן היו צריכים להביא לביטוח לאומי בן אדם כזה. הוא אמר היום דבר שאני נלחמתי לפני שנתיים כמו אריה. למה הקשישים שלנו צריכים לעבור את הבדיקות המשפילות כדי לקבל מטפלת בבית? למה באמת? אז היום הוא אומר, אין בדיקות. מה שעושים, מסתמכים על המסמכים הרפואיים, איפה שרופא בעצם כותב את המלצתו ואת דעתו הרפואית, וזה מהווה המלצה לביטוח לאומי לקבל החלטת ממשלה. זו בשורה מדהימה. חד משמעית. זו בשורה מדהימה. נכון. כלומר, המסמכים הרפואיים שקיימים, על זה הם התבססו ביטוח לאומי. יש נוסח מסוים שהביטוח הלאומי מבקש, אז הרופא צריך באמת למלא את כל הסעיפים שיש בטופס הזה, ואין בדיקה, אף אחד לא מגיע לך. יש היום משפט שמנכ״ל הביטוח לאומי אמר, אנחנו צריכים להאמין לאנשים כל עוד לא הוכח אחרת. אצלנו זה עבד הפוך. אז זה באמת בשורה ענקית. מדהים. האמת שזה מדהים. ובכלל זאת השדולה שלך, תעסוק במה? אנחנו בעצם נעלה כל פעם סוגיה אחרת בתחום הזקנה. לדוגמה, עכשיו יש לנו משימה מאוד מאוד חשובה. לא לתת למצב שיפגעו אנשים שיש להם פנסיה מקרנות הוותיקות. בטח אתם יודעים על זה, בעצם כל בן אדם שמקבל פנסיה מקרנות הוותיקות, יש לו היום בתלוש משכורת, כן. שורה, שאומרת שמראשון לינואר, הפנסיה שלו יורדת ב-1.23 מלא אותו אחוז. Mm-hmm. למה? אנחנו לאפקט צריכים להצמיד את זה, זה צריך להיות כל הזמן עולה, אבל אנחנו צריכים להוריד, כי מה הם טוענים? כן להם מספיק כסף, והם רוצים להעלות גיל פרישה של נשים. אז אני חייבת להגיד לכם ששוב חיים כץ, יש לו רעיון שצריכים לקחת ולהוביל. שזה לא עולה לאוצר כסף, זה פשוט שינוי בתוך הקרנות הוותיקות, שיכול לתת פתרון לאנשים האלה. רק צריך לקחת את זה ברצינות ולהוביל. אנחנו בשדולה לא ניתן לפגוע באנשים האלה. אז כל מי שרוצה עניינים שקשורים בגמלאים וכולי, נפנה אלייך. נגיע רבה, אלייך. בשמחה רבה. ונמשיך לעקוב, כי זה נושא סופר... אני כבר הפכתי להיות איש מקצוע בתחום לא, הזקנה. לא, צריך להגיד, זה נושא כל כך חשוב, והפוליטיקאים לפעמים לא מצליחים להגיע לזה, ולא, וגם, תדעת, וכל הפוליטיקה וכו'. אז זה נושא חשוב, אנחנו נמשיך לעקוב ולעסוק בו. טלי פלוסקוב, הליכוד, חברת הכנסת פלוסקוב, תודה רבה. תודה רבה גם לכם. טוב, אנחנו ממש לקראת סיום. אתה רוצה ככה לקפוץ למליאה או ש... בוא נקפוץ למליאה, מליאה. בואו נראה כמה נקודות. הזה, אני לא אומר שכל האחריות היא על הממשלה. יש אחריות גם על המועצות המקומיות, אבל בסופו של דבר יש ממשלה, יש מדינה, יש לה אחריות כוללת על כל הסוגיות האלו, והיוזמה והדחיפה שצריכה לבוא מכיוון הממשלה, ובמיוחד ראש הממשלה, צריכה לבוא כעת. ראש ממשלה שמסוגל כל שני וחמישי, איך שאנחנו אומרים בערבית, להביא תוכנית שלום עם מדינה ערבית, אז הוא כן מסוגל להביא ארבע תוכניות מקיפות, רציניות, ולפתור את הסוגיות או הבעיות הקרדינליות של החברה הערבית. תודה רבה. מטעם סיעת יש עתיד תלם, חבר הכנסת יואב סגלוביץ', לרשותך 3 דקות. אדוני יושב ראש הכנסת, אדוני ראש הממשלה, החכמים מושכים ידיהם מהנהגת העולם.
מפני שהם יודעים שיש חכמים מהם, ורוצים שיתנהג העולם על ידי חכמים גמורים. בתוך כך קופצים הטיפשים והרשעים, ובאים ונוטלים את העולם לידיהם ומנהגים את העולם כפי זדונם וכפי טיפשותם. מעתה איך נותנים החכמים לעולם שיאבד על ידי השוטים והרשעים? אלא מתוך שהחכמים חכמים ומוסיפים חוכמה, כל שניתן להם אתמול כחוכמה. טוב, הדיון 40 חתימות בנוכחות ראש הממשלה עוד יימשך, והוא ינאם בהמשך הערב, זה כבר... זה כבר הפך לריטואל. כן. דבר אחד שאני רוצה להגיד לך בעניין הזה של מנדלבליט, שלא דיברנו עליו היום, אני עדיין לא מבינה, וכשאני שואלת את חברי הכנסת מהליכוד הזה מתבטאים בעניין, אבל אני לא מוצאת התבטאות של שרי ימינה, מי שהייתה שרת משפטים באותה תקופה, שרת המשפטים אלת שקד, והשר בנט, שמאחלים לו בריאות, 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 באמת, ועדיין נראה שיש פה איזה קו, ושאלתי את זה מתן כהנא בראיון שבוע שעבר, קו בין סמוטריץ' וסופר לבין בנט ושקד. ואת הקו הזה חייבים לפענח, כי לא ברור לי איך מי שרצו עם הדגל הזה של מערכת אכיפת החוק. זה כמו החיבור של כחול לבן עם הליכוד בממשלה. זה נישואי נוחות, ואצלהם זה מחזיק יותר טוב, נו, כי באמת, אין אז, להם ברירות אחרות. אז, מה, אז כל מה שהיה במערכות אחרות זה זיוף שלהם? כן. כן. אתה יודע, אני נותנת להם את הקרדיט להאמין שלו. זה ניסיון של בנט השקד לקרב קהלים, מצד אחד לשמור את הבסיס של הציונות הדתית, ומצד השני לשחק על המשחק ולפנות לקהלים מעט יותר חילוניים, מעט יותר רכים. אנחנו חייבים לסיים. אז תודה שהתארחת אצלנו היום, מעיין סמון, ותודה לכם שצפיתם, ואנחנו מסיימים להיום, נהיה כאן גם אחר בשעה 16:00. פרסומות, מבזק חדשות, ואחרי זה עודד מנשה.